טוב לכולם. יש לי עונג גדול לבוא ולדבר במרכז העיר פה ברעננה. מאוד מעניין, מאוד מעניין שבאו גם כל כך הרבה אנשים, סליחה על אלה שיושבים שם מאחורה. וגם תודה מיוחדת לבעל הבית לוי, שהבנתי שהוא פותח פה את המקום כל יום שלישי לשיעורים. נפלא, אדם פיקח וחכם. כיוון שהתחלנו בו, ניתן דוגמה מהגמרא, מה הגמרא אומרת על איש עסקים חכם או טיפש, תלוי. הגמרא אומרת, רב כהנא היה לו בן, הבן שלו קראו לו סליק. זה היה לפני קרוב ל-2000 שנה המעשה הזה. הבן הזה כשהגיע לגיל 5, אז בזמנם לא היה כמו היום ישיבה מעבר לכביש, ולא הייתה תחבורה ציבורית ולא הסעות ואוטובוסים. אז אם ילד רצה ללכת לישיבה, ממילא הוא היה נשאר שם שנים רבות. בפעם הבאה שהוריו היו רואים אותו, הוא כבר היה עם זקן לקראת החתונה. ככה החיים היו. ולא היה פייסבוק ווואטסאפ ומדברים בסקייפ וילד של אמא ומה, למה אתה לא שולח טקסטים? לא היה את כל זה. הייתה הקרבה אדירה למען התורה. אמא אמרה לבן שלה, לך נתראה עוד 15 שנה. ככה מעשה עם רבי עקיבא. רבי עקיבא התחתן, נסע לירח דבש לבד לאשתו, חזר אחרי 24 שנים. הוא היה בן 40 כשהתחתן, חזר גיל 64, גדול הדור. 24 שנים היא הייתה לבד, בלי חשמל, בלי להסתכל באח הגדול. לא היה במה להסתכל, הכל היה מקש. ואנשים שוכחים שהיא הייתה נסיכה, בת של מיליארדר. אבא שלה פרנס את כל הארץ 3 שנים מכספו, בזמן המצור. אז היא באה מהארמון, הקריבה למען התורה, ונשארה גלמודה, ולא הייתה לה תלונה אחת. הסליק, היו צריכים להכניס אותו לישיבה. אז אמא שלו אמרה, אני לא מוכנה. תביא לו מלמד לכאן, ו... לא רעיון טוב. שם להם את הכל. תביא לה... טוב. פעם הבאה תשתדל להיות יותר נמוך, מה נעשה? אז אמא שלו אמרה, אתה רוצה, תביא לו מלמד לפה. נשלוח אותו ל-10-20 שנה, אני לא שולחת. בעלה אמר לה, אבל הוא... את לא רוצה שהוא יהיה תלמיד חכם? אמרה, בטח שרוצה, אבל לא על חשבון שאני לא אראה אותו עכשיו 10-20 שנה. התחילו להתווכח, הגיעו על סף גירושין. תראו פעם על מה היו מתגרשים. לא על איזה מכונית או על איזה זה, או אמר לה ככה או אמרה לו ככה. על התורה של הילד, הם רבים. הגיעו לבית דין, הרבנים אומרים, חבל, תעשו פשרה, תתפשרו. בסוף הוא הסכים להביא מלמד. המלמד נכנס אליו לבית, והאישה טיפלה בהם 25 שנה. 25 שנה הוא למד תורה במסירות נפש. גיל 30 הוא יצא פעם ראשונה לרחוב, אחרי שהמלמד אמר לאביו, אין לי יותר מה ללמד את בנך, כל התורה כולה הוא יודע, נגמר, אין מה ללמד, הוא יודע הכל. יצא לשוק, בא ככה פה למרכז רעננה, ראה מוכר לימונדה, אומר לו, תיתן לי בבקשה כוס לימונדה. כמה עולה כוס לימונדה? 4 שקלים, 5 שקלים, כוס לימונדה, עבודת יד. אומר לו, 5 שקלים. אומר לו, תשמע, אני אין לי כסף, אני בחור ישיבה, למדתי עכשיו 25 שנה, לא יצאתי מהחדר, זה היום הפעם הראשונה שיצאתי למרכז העיר. הוא אומר לו, מה זה ענייני? טוב, איך אומרים באנגלית? Good for you. איך האמריקאים שאתה אומר להם, תשמע, תתחשב, מה אומר? Good for you, מה יש לי אני בזה? אז הוא אומר לו, מה, לא תיתן לי כוס לימונדה, למרות שלמדתי 25 שנה תורה. הוא לא הבין איך זה ייתכן, כי הוא לומד בתורה, כמה תלמידי חכמים זה האור של העולם,
ואיך אנשים מחויבים בכבודם וכל כך הרבה שבחים, כמה השם אוהב אנשים שהמיתו את עצמם להיות תלמידי חכמים גדולים. פתאום הוא רואה החנווני שם מתעלם בכלל, לא אכפת לו ממנו. אחרי כל השכנועים הוא חזר הביתה מעייף, מיואש, הוריד ככה את הבגדים, זרק אותם. אמא שלו רואה שהוא ממורמר, ההורים ראו שהוא עצבני, מה קרה? אומר, כוס לימונדה לא נתנו לי על 25 שנה לימוד תורה. כוס לימונדה, מה יצא לי מכל התורה? מה יצא לי? חיכו שהוא יירגע. אחרי שהוא יצא מהחדר, אביו נתן לו יעלום, אמר לו, אני רוצה ממך שתלך לשוק, תלך לשוק ותבקש מהאנשים בשוק כל אחד כמה הוא מעריך את היעלום וכמה הוא מוכן שלם. הוא בא לשוק הכרמל, בא למוכר הוותיכים, מראה לו יעלום, אומר לו, אני אתן לך על זה 20 שקל. הוא כותב בפנקס, בא לשני 50, בא לשלישי 100 שקלים, בא לרביעי 200 שקלים, 300, 500, 1000, 700, הגיע ל-2000 שח. אומר, איזה התקדמות, מ-200 שח הגעתי ל-2000 שח ביום אחד. אומר, וואו, לא יאומן, איזה הבדלי מחירים. מגיע הביתה, מראה לאבא שלו, אתה רואה, מוכר ירקות, נתן לי ככה, אבטיחים, מלפפונים, כל אחד הציע משהו אחר, אבא שלו צוחק. אומר, רק עוד טובה אחת אני רוצה ממך, תראו מה זה עולם השקר, תכף תבינו. אומר לו, רק עוד את דבר אחד אני צריך ממך וזהו. מחר תלך לשוק אחר. מה? לך לרחוב 47 במנהטן, איפה שכל הפרסים והבוחרים מוכרים יהלומים. תעבור בין כל הבסטות של הסוחרי יהלומים ותשאל אותם כל אחד כמה הוא מציע לך על היהלום. הוא בא למיסטר גבריאלוב, כמה? מסתכל, אומר לו, אני אתן לך 1.2. אומר לו, מה 1.2? אומר לו, 1.2 מיליון. 1.2 מיליון? אתה בטוח? כותב 1.2 מיליון, התחיל לראות 200 שקלים, 1.2 מיליון, מה הולך פה? בא לשני, אומר לו, כמה נתן לך גבריאלוב? אומר לו, 1.2, אני אתן לך 1.5, תחתום עכשיו. אומר, לא, לא, אני רק היום מברר מחירים, מי שנותן את המחיר הכי גבוה. קיצור, הלך מאחד לשני, הגיע ל-7 מיליון דולר. בא לאבא שלו, אומר, אבא, אנחנו כאלה עשירים, איך לא ידעתי שאנחנו כאלה עשירים? אבל אני לא מבין, אתמול נתנו 200-300 שח, היום נתנו 7 מיליון דולר. אבא שלו אמר לו, אתמול שלחתי אותך לשוק של מפגרים, הם מבינים באבטיחים, במלפפונים, בעגבנייה שכתפו מהגינה, מה הם מבינים יהלומים? הוא מסתכל על זה כאילו זה זכוכית יפה, מציע לך 200 שקלים, מה אתה רוצה? הוא לא מבין, בחיים שלו לא נגע ביהלום. היום שלחתי אותך לשוק של המקצוענים, ראית איך ישר זה עבר למיליונים? הוא אמר לו ככה, כשאתה באת למוכר לימונדה שאין לו גרם של שכל והוא לא מבין מה זה תורה, כוס לימונדה ב5 שקלים לא רצה לתת לך למרות שעלה לו 2 אגורות, כמה עולה לימון סחוט? לא הסכים לתת לך בגלל שהוא לא מבין מה זה תורה. גם שקל לא היה נותן לך, כי מבחינתו השקל יותר שווה לו מכל התורה שלך ומכל העולם. הוא לא מבין מה זה תורה. שבאת לשוק שאנשים מבינים מה זה תורה, אם הבעל הפונדק הזה היה מבין מה זה תורה, היה אומר לך, אני מתחנן אליך, כל יום תבוא לשתות לימונדה חופשי, קח כרטיס, אל תשאל, תמזוג לך, לחברים שלך בישיבה, כמה שאתה רוצה, על חשבוני, אני מתחנן אליך, תבוא כל יום. אם לא תבוא, אני אפגע, תבוא כל יום לאכול ולשתות על חשבוני. למה? קניתי מניה בזכות הנצחית שלך, שאתה ממקיימי העולם. כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא לומדים תורה בכל העולם, אין לעולם הזה קיום לרגע אחד. אנשים לא מבינים, כל הזמן צועקים, ישיבות, פרזיטים, מה יוצא לנו מזה? אתם לא תורמים, לא תורמים לחברה. עולם של שקר, עולם הפוך. לנו יש ספר שבורא עולם נתן,
בספר שקיבלנו בהר סיני לעיני מיליוני עדים, ספר שזעזע את העולם, כל העולם רעש וגעש, שבאו כעבור כמה שנים להיכנס לארץ ישראל. רחב הפרוצה אמרה למרגלים של יהושע בן נון, שמענו את אשר עשה השם אלוקיכם למצרים. רעדו, שמענו שאתם בדרך לכבוש את הארץ. תנו לי לשתף איתכם פעולה להגן עליכם, ואתם בתמורה שתבואו לארץ, אל תיגעו בי ובמשפחתי. הכביע אותם, משטרה חיפשו אותם, שלחה את המשטרה לצד ההפוך, הצילה את חייהם, זכתה להתגייר והתחתנה עם היורש של משה רבנו יהושע בן נון. פרוצה צמרת בעלת מלון, לא רוצה להגיד לכם מה היה הולך שם, זכתה להתגייר, להיות צדיקה, להתחתן עם האדם הכי חשוב בעולם. שמש וגבעון דום וירח בעמק הילון, מצבי צבאי גדול, איך אומרים, אריק שרון פי 7,000, שהעמיד חמה במקומה. השבחו עמיד, 3 ימים לא שקע השמש במלחמה שלו. 14 שנה פיקד על פיקוד הארץ. הוא ידע קצת מלחמה, ואז המלחמות היו הרבה יותר קשים מהיום. לא היה נשק, אלקטרוניקה, הכל ידני. חיילים היו צריכים להיות הרבה יותר חזקים ופיקחים. הוא ניצח על המלאכה, והיא התחתנה איתו, וכל העולם שמע שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני. כל העולם רעש וגעש. אפילו מוחמד קרא לנו עם הספר, העם שהוריד את הספר ששינה את פני העולם. אלמלא ניתנה תורה בהר סיני, היינו למדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול. ככה הגמרא במסכת עירובין אומרת, אמר רבי יוחנן, אלמלא אותו היום היינו יותר גרועים מבעלי חיים. 20 שנה אני מסתובב בעולם, עובר ממדינה למדינה, מעיר לעיר, הייתי במאות של ערים בעולם, בכל מיני מקומות. התארחתי בכל מיני מקומות, מהמוזר ביותר עד היוקרתי ביותר. בבתים של עשירי תבל, בבתים שכונות עוני, במקומות שלא הייתם חולמים. על אוניות, איפה לא, במטוס, חצי מטוס סמינר, טיסה לארץ הקודש. חצי מטוס, 6 שעות סמינר במטוס, ככה כולם. מטוס, הרצאה במטוס, מה לא עשינו? עברנו את כל העולם, עימותים עם כמרים, עם פרופסורים, זה מה שהעולם. מה יצא בסוף? כל מקום שהייתי, ראיתי אנשים מסוימים שאין בהם גרם של תורה, וההתנהגות שלהם ממש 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 יותר גרועה מבעלי חיים. אתה יכול להסתובב במנהטן, העיר הכי יקרה בעולם, עיר שיש שם אלפי מיליארדים של דולרים בכל החנויות רק, ועוד עשרות של מיליארדים רק הנדלן, מאות של מיליארדים, בלי סוף. עיר עם עוצמה, כל כך הרבה עושר וכסף, כל כך הרבה עשירי תבל, כל כך הרבה רולס רויסים ופרארי ואנשים עם שעונים של מאות אלפי דולרים, בלי סוף של עושר, מה שאתה רק יכול לראות. ופתאום אתה רואה אנשים, חלאות המין האנושי, צריכים לעשות צרכים באמצע הרחוב, לעיני כולם עושים צרכים, ולא מעניין אותם שעוברים 100 איש בדקה ומסתכלים עליהם. באמצע הרחוב, בן אדם מסוגל להגיע לשפל שהוא נהיה יותר גרוע מכלב, מחתול, מתרנגול. לא סתם הגמרא אמרה את זה. הגמרא אומרת, תבין חביבי, אם לא היינו מקבלים תורה ונהיים עם הספר, הסוף שלנו היה שחתול ותרנגול היו מלמדים אותנו איך להתנהג. חתול שעושה צרכים מחסה, או כלב, תרנגול לפני שבועל את ארוסתו, מפייס אותה חצי שעה בריקודים, במילים, בכל מיני, עד שהיא מתפייסת לו, ואחרי שהיא מתפייסת, ההרמוניה פורחת והרומנטיקה בעלייה, והכל על מקומו בשלום. לא כמו היום, נכנס לבית, אשתי, הגעתי הביתה, מה קורה? איפה האוכל? אחד בא אליי, אומר לי, תשמע, אני רוצה שתעזור לי להתגרש. אמרתי לו, מה קרה? נמאס לי מאשתי. אמרתי לו, למה? אשתך דווקא נראית בחורה נחמדה, צעירים, זוג צעיר, 26, 7. אומר לי, נחמדה, נחמדה, עשה לי טובה. מה?
אומר לי, יותר מדי פעמים באתי הביתה והאוכל לא היה מוכן. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, היא חוזרת מהעבודה בחמש, עד שעה 7:30 אין לה זמן להכין לי ארוחה חמה. אמרתי לו, רגע, רגע, אני שומע טוב? אתה רוצה להתגרש משתך שנגיד פעמיים בחודש אין ארוחה חמה על השולחן? אומר לי, כן. אמרתי לו, מעניין, אם ככה אני צריך להתגרש 700 פעם כבר עד עכשיו. אני חוזר 1-2 בלילה מהרצאות, לוקח בייגל עם חומוס, דקה, אוכל, ורץ לי, אבל לסידורים, לענות אימיילים, או שן שעה, שעתיים, חוזר לבית הכנסת. ככה, דקה וחצי ארוחת ערב, מה זה? זה אתה רוצה להתגרש? עכשיו אתה מדבר עם האישה, מנסה קצת לדרבן אותה, אומרת, אני חוזרת חמש, הולכת לקניות, קונה, חנויות, רצה, אוספת את הילדים, לוקחת את הילד לחוג, חוזרת, מגיעה 7:30, הוא נכנס, מה אני אעשה? אז זה רוצה להתגרש, במה? אין ארוחה חמה, לא רוצה במיקרוגל. אנחנו, העדה כך וכך, רגילים, אישה צריכה להכין אוכל על השולחן חם. אמרתי לו, שכח מהמנטליות המוסלמית הזאת, זה עבר מן העולם, תשכח כבר. די, מספיק עם זה. אבל אנשים על שטויות, בועטים בגירו, הקדוש ברוך הוא מביא לו זיווג. אישה נאה, חסודה, נחמדה, דתייה, ו-99% גם מבשלת. על האחוז הזה, הכל הוא בעט להם, הכל הלך לעזאזל. ברוך השם, זה עוד בסוף הסתדר לו הראש איכשהו. היינו למדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול, היינו יותר גרועים מבעלי חיים. אנחנו חיים בעולם שהשקר התגבר עליו טוטלי, מאלף עד תף. מה פירוש? הגמרא כבר אמרה לפני 2000 שנה, העולם הזה עלמא דשיקרא, עולם השקר. עולם השקר. הגמרא אומרת, אחד מהבנים של האמוראים מת מוות קליני. מת מוות קליני. כעבור זמן מסוים הוא התעורר חזר לחיים. זה קורה המון היום, המון אנשים מתים מוות קליני. לפי חוקי המדע, מי שמת מוות קליני 6 דקות, ולא הגיע לו חמצן למוח, אין גלי מוח, אין נשימה, אין דופק, 6 דקות. אין סיכוי שתקום נורמלי, נמחק לך כל הזיכרון, צמח. אבל במציאות היום רואים דבר מעניין, 30 מיליון איש בארצות הברית מתו וחזרו לחיים נורמליים, והמון, המון מהם, המון, עשרות אלפים מתו יותר משש דקות. 40 דקות בן אדם מת בלי דופק, הגוף שלו התקרר כבר, שרוף אותו עם סיגריה, הוא לא מגיב, מת גמור, כיסו אותו בשמיכה, חלק הכניסו למקרר כבר, פתאום הוא מתעורר. אז הבן הזה סיפר לאבא שלו כשהוא חזר לעולם, אומר לו, מה ראית למעלה בני? שהייתה לו עליית נשמה. אמר לו, אבי, עולם הפוך ראיתי, עליונים למטה, תחתונים למעלה. אומר לו, מה זאת אומרת? זה העולם האמיתי מה שראית, פה העולם הוא הפוך. הבן שלו אמר לו, מי שחשוב בעולם הזה היה אפס אפסים, אפס מאופס בעולם הבא, כלום. ומי שכאן לא מתייחסים אליו היה מלך בעולם הזה, מלך. ושמעתי כל הזמן הכרזה בבית דין של מעלה, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. איזה תלמוד? לא של האוניברסיטה העברית. על איזה תלמוד דיברו? תלמוד תורה. מה, איזה תלמוד היה בעם ישראל לפני 2000 שנה? לא היה לימודי כפירה, עוד לא לימדו שבאת מהקוף. לא היה הדברים האלה. אז אמר לו הבן, הכל הפוך. אז אבא שלו אמר לו, אתה רואה בעולם הזה מי שחכם גדול בתורה, אנחנו נותנים לו כבוד, נשקים לו את היד, הכל בסדר, אבל באמת את מי מכבדים? בעל המאה הוא בעל הדעה. מי שיש לו כסף בבית כנסת, מושיבים אותו על הבמה ליד הרב. איך אתה מעז לעשות כזה דבר? זה למד 70-80 שנה תורה, התקדש, כל החיים שלו זה תורה, מצוות, חסד, יושר, אמונה, דבקות בהשם, עזרה לזולת, מלמד תורה, דבוק בקדוש ברוך הוא, והוא כל היום גנבות, פריצות, ריבית, שקרים, הונאות, גנבות מהביטוחים, מה לא? חילול שבת, מה זה? מוכר מזויף, מושיב אותו ליד הרב, למה?
נתן צ'ק $1,000 לבית הכנסת. אנחנו חיים בדור, אני לא יודע איך זה בארץ כי אני לא חי פה, אבל אני יודע באמריקה, אני אספר לכם מה הולך שם. באמריקה יש אלפי בתי כנסת, אבל בתי כנסת, כשאתה נכנס לשם, אתה לא רוצה לצאת, לא בגלל שאתה חרדי, לא בהכרח, רק מהיופי של הבניינים, אתה לא מאמין איזה דברים. יש בתי כנסת עתיקים לפני 120 שנה, הכל ציורים, איך אומרים, פיקאסו צריך שיעור מהציירים שציירו שם. ציורים, כל מיני דברים, עבודות, אומנות, אתה לא מאמין איך עשו כאלה בתי כנסת. ויש מודרני מפוארים, 20-30 מיליון דולר, 3,000 כיסאות, זה נראה היכל, דברים, בתי כנסת מפוארים. בכל בית כנסת יש את הרב, אבל יש מה שנקרא בורד, בורד אוף דיירקטורס. מה זה אומר? ועד, כמו בבניין, יש ועד, הוועד מחליט, מצווה, לא מצווה, נשים מעלית, נוריד מעלית. הרבנים בבתי כנסת שם הם בובה חמודה על הקיר. הוא רוצה עכשיו לעשות שיעור תורה, מה הנושא? אסור להתחתן עם גויה, זה הנושא. אחד מחברי הבורד נשוי לגויה, לא יקום ולא יהיה, הרב הוא בובה. אוקיי אדוני, אוקיי, למה? הוא יפטר אותו מחר בבוקר, פוחד. הוא רק עבר לעיר, שם את הילדים שלו בישיבות, השקיע מעבר עד שהילדים נקלטו בכיתה. פעם אחת תגיד משהו שהרשעים האלה לא אוהבים, ברגע אחד הוא בועט בך. אם יהיה לך מזל הוא ייתן לך עזרה, אם לא, מחר מכתב פיתורים על השולחן. הם רועדים. יש רבנים שם, הם אומרים לי, אני רוצה שאתה תבוא לתת אצלי בבית הכנסת שיעור על צניעות. האנשים כאן חולות במחלת השכחה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר, הן שוכחות להתלבש שהן יוצאות מהבית. אמר לי, אמרתי לו, רגע, רגע, למה שאתה לא תיתן? אתה הרב של בית הכנסת. אומר לי, השתגעת? אני רק ארמוז שכאן לא מתלבשות בבית הכנסת צנוע, ישחטו אותי אנשי הבורד. כל האנשים שלהם באות ככה, חושבות שהם באו לחוף הים. היי רבי, היי. שלא לדבר על אלה שמוציאות גם את הטלפון לצלם את בעלה שעלה לתורה. אייזיק, לוק אראונד. והרבא יושב שם מסכן, אוכל את הלב שלו, אומר לו, תשמע, לא מכובד, אשתך לא מכבד את הכנסת זה, מה? בכנסייה הייתה נכנסת עם נעליים? רבי, אל תעלה לי על העצבים, פליז. אל תשכח מי רושם לך את הצ'ק. אני הגעתי למסקנה שהודעתי באחד ההרצאות, כל מי שרוצה להזמין אותי לדבר בבית כנסת, רק בתנאי שאין שם בורד. אם יש בורד, אל תתקשר בכלל, לא רוצה לשמוע עליכם, לא רוצה לבוא. אומרים לי, למה? אמרתי, מספיק שאחד מהם יהיה אדם לא צדיק, הוא כבר יערוס את האירוע, לא מעוניין לבוא. אין חכם אלא כבעל ניסיון. הוא מדבר קשוח מדי, תזמין אחד שיגיד לנו שכולם צדיקים, כולם נבונים. מה אנשים מחפשים? היום בן אדם, מה הוא רוצה לשמוע? רוצה לשמוע מחמאות או רוצה לשמוע ביקורת? רוב בני האדם, ביקורת הכי קטנה, גמרת אצלו. מיד מוחק אותך מהטלפון, חוסם, חסימה. מה קרה? מספר לא מחייג יותר. נזרקת לפח. למה? רמזת לו שהוא לא 100%. אבל הגמרא מה אומרת? אדם חכם יאהב את המוכיחים, לא את המשבחים. ממשבחים לא יצא לך כלום. אם הרופא אומר לך, חס וחלילה, יש לך את המחלה ויש לך כאבים, והרופא אומר לך, אל תדע, קח שתי אקמול, יהיה בסדר, תבוא עוד שבוע, תראה הכל בסדר. לא לדאוג. דוקטור, אתה בטוח שזה לא משהו רציני? תהיה פוזיטיב, תהיה חיובי. למה לדבר שלילי? פוזיטיב, פה רק מדברים חיובי. דוקטור, מאה, שלא יהיה הפתעות. קמן, תסמוך עליי. אחרי שבועיים, אדוני, גרורות הלכו לכל הגוף. התגדל והתקדש מרבה. אבל למה לא אמרת? לא רציתי להפחיד אותך. אני לא רוצה שיצא לי שם של מפחיד, אני פוחד. אבל דוקטור, חוקי הרפואה הם מפחידים לפעמים. יש אמת, מה זה? דוקטור צריך להגיד את האמת, איך לא אמרת לי? לא רציתי לפגוע בך. מה לא רציתי לפגוע בך? עכשיו אני אפגע פי מיליון יותר גרוע.
כל הדרשות שלי זה מוסר. אף פעם לא, אפילו דרשה שאני נותן על הוכחות, אני מכניס שם מוסר. רק המוסר מחזיר בתשובה, אנשים לא מבינים את זה. תראה, הרמב״ם אומר, אמרתי את זה אתמול בנתניה בדרשה, אמרתי ככה, תשמעו, הרמב״ם כותב, הרמב״ם, אני לא צריך לספר לכם מי היה הרמב״ם, כל עיר פה יש רחוב רמב״ם. בוושינגטון הגויים שמו פסל של הרמב״ם כאחד מהאנשים הכי גדולים בהיסטוריה. 18 פסלים, הרמב״ם זה אחד מהם. רק מה, הגויים לא ידעו שאם היו פותחים את התלמוד, הם היו צריכים למלא את כל וושינגטון בפסלים. כל אחד שמוזכר שם היה יותר גדול מהרמב״ם. רק הם לא יודעים, אז הם שמעו, הרמב״ם היה דוקטור, אסטרונום, פילוסוף, כל רב, אז יש בו את כל המעלות, אז אמרו, טוב, זה איש גדול הרמב״ם, הוא גם היה רופא של מלך מצרים, הרי שהרמב״ם הגיע למצרים, הוא ברח מספרד אחרי עימות שהיה לו, גם הרמב״ם אותו דבר. אז הרמב״ם הגיע כשהוא למצרים, עכשיו הרמב״ם אין לו יוטיוב או פייסבוק, מה, איך יגלו מי הוא? מה, הוא יתחיל לצעוק ברחובות דברי תורה? וממקום של ערבים. הרמב״ם בא ליד מסגד, החזיק בקבוק יין ביד, אמר מי שיגע מהערבים בבקבוק יין הזה, יהודי חייב לשפוך אותו מיד לשירותים. נהיה תמה. לא יודע, הוא כנראה לא שמע על אייסיס, על דאש. היה לו אומץ. תפסו אותו מהר, הערבים רצו לעשות בו לינץ'. אבל היה להם חוק, צריכים להביא אותו למלך, למשפט. מהר לקחו אותו למלך, הכניסו אותו למלך, אומרים למלך מה הוא צעק. אמר לו הרמב״ם, תשמע אדוני המלך, אני חשבתי עכשיו, ייקח לי 20-30 שנה עד שיהיה לנו פגישה. ואני, אין לי זמן, אני חכם גדול של היהודים, באתי מספרד, אין לי זמן 20 שנה עד שתכיר אותי. תבחן אותי בכל נושא שבעולם, לא תמצא חכם יותר גדול ממני ואני לשירותך. כל מה שצעקתי זה שטויות, מה פתאום? הערבים מאמינים באל אחד, אין שום בעיה, בני דודים אנו. תבחן אותי. הביא לו בוחנים, מתמטיקה, פיזיקה, מה שאתה רוצה, שיתלפו שם. בא הכומר, כאב לו הלב. אמר, מה עכשיו היהודי הזה יגנוב לנו פה את ההצגה? אמר, אתם היהודים אומרים שהאדם הוא שונה מהבהמה, שהאדם יכול להתגבר והוא בוחר, ואנחנו אומרים גם החיות אפשר לאלף אותם שיעשו מה שאתה רוצה, גם בהמה אפשר לחנך. אמר לו הרמב״ם, בבקשה בואו נראה אם אפשר או לא. אמר לו, טוב, תעשו ביניכם אימות. מה עשה? אמר לו, אני יכול להראות לך חתול שהולך על שניים ומחזיק מגש בבית קפה שיבולת השרון, מהיום והלאה חתול מגיש לך קפה. אומר לך, מה? חתול יבוא עם מגש? אומר לו, בבקשה, קחו חודש זמן. אחרי חודש ההוא מגיע עם החתול, החתול מחזיק את המגש עם שני ידיים והולך. אומר, נו, אתה רואה? הרמב״ם הביא איתו אכבר בכיס, זרק את האכבר, החתול הסתער על האכבר, נפלו הכוסות. אמר לו על המלך, אפשר לאלף חתול, אבל חתול נשאר חתול. התורה מלמדת דבר מאוד מעניין. כתוב, מותר האדם מן הבהמה עין. אין לאדם שום יתרון על בעלי החיים. שום יתרון. מותר האדם מן הבהמה עין. מלבד הנשמה התאורה שהיא עתידה ליתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שואלים, ממתי לתת דין וחשבון בבית משפט לפני שופט זה יתרון? אם כבר תגיד שזה חיסרון, מכה, צרה. אחד שפטור מן הדין מבסוט, זה שצריך לעמוד לתת דין וחשבון הוא הרבה יותר מסכן, לא? אז אני פעם אמרתי את זה בסן דיאגו, הייתי שם בשבתון, ודיברתי על זה, ואמרתי, אתם מכירים מישהו שאוהב לבוא לבית המשפט? היה שם שופט רציני אחד שהיה התובע הכללי של סן דיאגו. שומר שבת, כיפה קטנה, מודרני, אבל שומר שבת, שומר מצוות, והוא שופט בבית משפט רציני, הרבה שנים.
כל הקרטל המקסיקני, כל הרוצחים, כל החטיפות, הוא השופט. אז הוא בא אליי אחרי הדרשה, אומר, אני דווקא נהנה ללכת לבית המשפט. אמרתי, מי זה הסדיסט הזה? אמרתי לו, איך זה, מי נהנה ללכת לבית המשפט? אומר לי, אני השופט. That's how I make my living, אומר לי. אני מרוויח. אמרתי לו, טוב, זה לא חוכמה. אנחנו מדברים על נאשמים. אומרת התורה, מי שיש לו את היכולת להגיע לבית דין של מעלה ולהישפט, זה יתרון. זה היתרון היחיד שיש לך על הבעלי חיים. הבעלי חכמים יותר מהירים, יותר חזקים, יותר בריאים. אתם ראיתם פעם קוף עם שיער לבן? אין לו סטרס, אין לו לחץ. כדורים אנטי דיכאון. ראיתם קוף קרח? ראיתם פעם איזה סעודת מלאכים יש לחתולים כל לילה בפחי זבל? הכלבים, באמריקה יש סנאים, אין הרבה חתולים. יש סנאים, אתה בא 2 בלילה, נכנס לבית שלך, אתה רואה הפחים, אתה רואה איזה 3-4 סנאים, הם עושים חורים בתוך הפלסטיק, מנקבים, מגיעים בפנים, פורסים את כל האוכל על החנייה, ויושבים ואוכלים כל הלילה ומשמינים על חשבונך. אז אחד אמר לי פעם, איזה גיבור אתה. איזה בן אדם נהנה לאכול מן הזבל? זה עונש הכי גדול לאכול מן הזבל. אז אמרתי לו, לבן אדם אתה צודק, אבל סנאי הוא לא סובל שהוא אוכל מהזבל. כלב שאוכל מהזבל, הוא בר דעת לדעת שהוא מסכן, הוא צריך לאכול מהזבל. בשבילו הוא נכנס למסעדה הכי יוקרתית בבברלי הילס עכשיו. מה, הוא מתלבט, פיצה, אוכל פרסי, אוכל בוכרי, גפילטה פיש, הוא מבולבל, הוא לא יודע מאיפה אני אתחיל, הכל בחינם, כל לילה, בן אדם עכשיו רוצה לעשות סעודה, בואו רגע נחשוב שנייה ביחד, בן אדם עכשיו הבית שלו המקרה ריק, הוא צריך לעשות סעודה, אז הוא צריך ללכת לסופרמרקט או לאיזה מקולת, ללכת כמה דקות ברגל, קודם כל צריך להרוויח את הכסף, אז נגיד שהוא מרוויח, אני יודע מה, 20-30 שקלים לשעה, עד שהוא חוסך איזה 100-200 שקלים, כמעט יום שלם של עבודה, בא לסופרמרקט, מבזבז שם שעה עד שמוצא את המוצרים. פעם הסופרמרקט היה בגודל של אמבטיה, כשאני הייתי ילד, 3 צעדים זה כל היום סופרמרקט באמריקה זה מגרש כדורגל, 500 מקומות, עולה, יורד. אתה רוצה בקבוק ריבה, שעתיים חיפושים. מצא את המטמון. לא יאומן מה שקורה שם. 5,000 סוגי ממתקים, 2,000 סוגי גלידות. אז השתגעת שם. אתה הולך, תלך ימינה, פנה שמאלה, תעלה למעלה, תרד למרתף. עד שאחר כך אתה צריך למצוא את האוטו בחנייה, איפה הוא? בן אדם הלך, קנה את המוצרים. אחרי שקנה את המוצרים, לוקח לו איזה שעה לנקות, לבשל, עד שזה מוכן. יושב, אוכל דקה וחצי. דקה וחצי. נהנה דקה וחצי. אחר כך כאבי בדן, גזים, שירותים, בעיות, לנקות, לשטוף כלים. כל היום הלך בשביל דקה וחצי תענוג. הכלב כל היום חוגג, אין לו דאגות, הסנאי. כל הבעלי חיים, חיים, איך אומרים? מאושרים. והאדם כמה תורח בעולם הזה, כמה תורח, כמה דאגות, כמה צרות, כמה מחלות נפש. אני יש לי דוד, עליו השלום, לפני חודשיים נפטר. ואחיו, לא יאומן כי יסופר, בלי עין הרע, בערך הגיע כמעט לגיל 70, קרטיסט, בן 70, אדם בן 40 לא מגיע לכושר שלו, קפיצות, סלטות, קפיצות קראטה, רץ, מיילים, רזה, לא מעשן, לא שותה אלכוהול, חז, סמים, כלום, בריא כמו אריה, בלי עין הרע. איך שאחיו נפטר, תוך חודש קיבל התקף לב, מהצער. הצער זה האויב הכי גדול, כמה שבריא, רץ, נגמלת, לא סיגריות, כאב לב, דאגות על הפרנסה, דאגות על השידוכים, דאגות על הילדים, אוכל אותך מבפנים, כמו שכתב שלמה המלך. הנפש משפיעה על רפואת הגוף. לא סתם אומרים רפואת הנפש ואחר כך רפואת הגוף.
כמה אנשים רצים, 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 בסוף באה המחלה הארורה ואוכלת אותם. בתוך שבועות, לפני שעליתי על המטוס, אמרו לי, יש אחד שהיית עושה אצלו הרצאות לפני 15 שנה, חזרו בתשובה, כל המשפחה, נשאר לו כמה ימים לחיות. קיבלתי אלם, ערב ליל שבועות, הודיעו לי. נגמר החג, הייתי צריך ללכת לבקר אותו במנהטן, בבית חולים. מסיכה, מחטים, כל הגוף. אומר לי, זהו, הרופאים אומרים מקסימום כמה שבועות, בריאות וזה כבר מתפשט. אמרתי לו, אני אמור עכשיו לנחם אותו, בן אדם שקמה כבר, מה נשאר לו לחיות? מה אתה אומר לאדם כזה? אמרתי לו, משה, אתה יודע איך העולם הזה עובד, נכון? אתה כבר למדת מספיק תורה להבין שהעולם הזה הוא פרוסדור לעולם האמת. וכל האיסורים האלה שעכשיו קיבלת בשבועות האחרונים, מנקים אותך מהאבונות האחרונים שנשארו לך ותגיע נקי. אז אתה מבין שזה לטובה, נכון? אומר לי, כן. עכשיו, אני כל הזמן חושב לעצמי, מה גרם? הרי הבן אדם הזה עזב הכל, חזר בתשובה 15 שנה, ילדים שלו התחתנו עם דתיים, הכל בסדר, מה? מה קרה? למה השם לא נתן לו קצת חיים עוד קצת יותר ארוכים? אין לו 60 אפילו. בסוף, תוך כדי השיחה, הוא ירים את המסכה, אמר לי, אומר לי, אני רוצה להגיד לך משהו, מה? אני גם חזרתי בשאלה. חזרתי בתשובה, נכון, כמה שנים. בסוף נפלתי ואז בדיוק קיבלתי את זה. אמר, אז עכשיו כל האסטרטגיה השתנתה. אני בראש עד עכשיו, שהוא 15 שנה צדיק, והשם שולח לו כזה מוות, חס ושלום, אולי יהיה נס, והשם שולח לו כזו מכה, אז מה החשבון? נשאר עכשיו עוד קצת לנקות, גמרת תיקון, ככה כתוב בספרים. פתאום הוא עכשיו מסביר לי שהוא נפל, נהיה יותר גרוע מקודם, כי אחד שכבר חזר בתשובה ונהיה עוד פעם חילוני, יותר גרוע. כתוב שנה ופירש קשה מכולם. אדם שכבר הגיע לבאר ושתה וחזר חזרה למקום אחר ועזב את הבאר, יותר גרוע מאחד שאף פעם לא הגיע לבאר. טעמת מהשם ועזבת? נכון, יש תאוות, ודאי. אבל טעמת ממני ועזבת? תשמעו טוב. ככה, אמר לי, אני ביקשתי לראות אותך, תמצא לי מישהו ללמוד איתו תורה כל עוד אני פה. הייתי שמח, אמרתי, איך אומרים? Better later never. לפחות ככה, מאשר בכלל לא, מה, חס וחליל היה מת מחלל שבת, היה מת עושה כל מיני עבירות, מה הרוויח? כל העולם הזה הלך לו. אני רוצה לשאול לכם שאלה. בואו, סיימנו את ההקדמה למבוא, עכשיו מתחילים את הערב. אני רוצה לשאול לכם שאלה. מי יכול להרים את היד ולהגיד לי מהי הסיבה העיקרית שרוב העם היושב בציון חילוני? מהי הסיבה העיקרית? יש הרבה סיבות, אבל אני רוצה לדעת מה הסיבה העיקרית מכל הסיבות. יש תאוות, יש יצרים, יודעים, אבל מה הסיבה העיקרית? חוסר אמונה. אני עושה את עצמי לא שומע אותך, זו יערוס לי את התוכנית, מה? בסדר, היית צריכה להבין אחרי הפעם השנייה. נו, מה הסיבה? תחשבו שלא שמעתם אותה. תנו לי תשובה חילונית. מה התשובה? הזכרת את כולנו בתשובה. כולם פה חרדים כבר, מה אתה קורא לי? לא כמה שטויות. מה? תביא להם. יש להם זמן? כן, אבל הזמן נגמר. כן. מי יש לו זמן? כל אדם בר דעת יודע שכל יום שהוא חי זה נס. מה? מה, מי יכול לדעת שיהיה פה מחר? זה רואים כל יום. פיצוצים, דריסות בתחנות, מחבלים, טילים, מתאבדים. מה? במדינה הזאת אפשר לדעת שאתה תחזור היום בערב הביתה? כל כך הרבה סכנות מרחפות על האדם. ממחלות, מדריסות, מכבישים. יש איזה אחד, יצא מבית הכנסת, חצה את הכביש, באה המכונית, פגעה בו, העיפה אותו, ישברו לו קצת עצמות. חודש היה בבית חולים, יצא,
למרות שהיה לו סכנת חיים, איכשהו השתקם. הוא בא עכשיו לבית כנסת, עשה סעודת הודיה. הביא אוכל, דגים, גבינות וכו'. עשה סעודת הודיה. למחרת אחד ממתפללי בית הכנסת גם כן עשה סעודת הודיה. יומיים ברציפות. אומרים לו, מה, גם אותך דרס אותו? אומר, לא, חס ושלום. אז על מה אתה עושה סעודת הודיה? אומר, אני חוצה פה את הכביש כל יום, 20 שנה לא פגע בי אוטו. למה לחכות להודות להשם? שיפגע בי אוטו ויציל אותי? אני כבר מודה לו לפני שלא יפגע בי. יש כאלה בבתי חולים כולם חרדים. אני ראיתי את השונאי דת הכי גדולים, שהם שכבו בבית חולים וביקשו שנבוא לבקר אותם, איך השתנו לגמרי. פתאום הוא מדבר אחרת לגמרי, פתאום שכח מכל הנאומים שנתן. אני 20 שנה מדבר עם עשרות, אם לא מאות אלפי אנשים. ופעם אחת עד היום, פעם אחת, זה לא נתפס בשכל. כל פעם אני שואל בוויכוחים, בהרצאות שיש אש, ויכוחים, האם התורה מן השמיים או לא. באים פרופסורים, אנשי עסקים, מעצב אופנה, כל מיני אנשים, מיסיונרים, כל מיני טיפוסים, אתאיסטים, מתווכחים, מביאים ראיות מהמדע. בסוף אני שואל אותם, תגידו, אחד, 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 כל השנים, תגיד, אני אשאל אותך שאלה עם יד על הלב, אבל תענה תשובה אמיתית. האם קראת את התורה פעם אחת בחיים מתחילתה עד סופה כדי להבין רק את הפירוש המילולי? שכח מהסודות, שכח מרש"י, שכח מהזוהר, שכח מהמדרשים, שכח מהגמרא, שכח מגימטריות, שכח מדילוגי אותיות, עזוב את כל זה, זה כבר לאוניברסיטה. אני מדבר כיתה א', קראת מבראשית עד סוף התורה, מילה במילה, אתה מבין לפחות מה פירוש המילים? אומר לי, לא, מה פתאום? אני אומר לו, אז אני לא מבין מה הולך פה. מה זה? אתה בא להתווכח עם בן אדם, או עם כל מיני רבנים שלומדים 20, 30, 50 שנה רצוף, מהבוקר עד הלילה בלי הפסקה. אתה לא למדת פעם אחת את התורה, לא קראת אותה, אתה לא מבין בכלל מי נגד מי, אתה לא יודע מי זה בן של אברהם אבינו אפילו בקושי. אולי ככה קראת איזה כתבה פעם, אולי שמעת איזה חבדניק אמר לך דקה וחצי דבר תורה, אולי קראת קצת בעיתון, אולי השתתפת בלוויה, שמעת רבע שעה דבר תורה, אולי פעם בחיים שלך היית בדרשה, אולי באינטרנט ראית איזה סרטון של 10 דקות, חבר את הכל ביחד, ילד בגנון כבר עובר אותך ביום. איך אתה בא להתווכח עם רבנים מומחי עולם? שעוברים על התורה יום ולילה כל שנה בלי הפסקה, לומדים עמלי תורה, סוד אחרי סוד, מדרש אחרי מדרש, גמרות. מי שלמד בחיים שלו יום אחד גמרה, ואני אומר לכם מניסיון, כל חוכמה שלמדת ותלמד אי פעם באוניברסיטה, היא כעין וכאפס לשורה אחת בגמרה. אם תראה איזה עומק יש בתלמוד, בגמרא, אתה תצא מדעתך איפה הייתי עד היום. זה לא יאומן, זה לא נתפס. אני מביא דוקטורים, אנשים של מחשבים, כל מיני אנשים חכמים, מגיעים לישיבה, רואים מה זה הגמרא, מתעלפים, רואים, וואו, איזה עוצמה. קח לי שנה להבין דף אחד. ובסוף אלה שלא יודעים רבע, אחוז של רבע מאלה, אלה צוחקים על אלה, עולם הפוך. לא סתם הגמרא אמרה על מה דשיקרא. אחד שלמד 30, 40, 50 שנה, רק את עצמו למד, שבר את הראש 18 שעות ביום, אחד שקרא שעה וחצי כל החיים שלו תורה, מגיעים לאימות. זה שקרא שעה בחיים שלו, מלגלג על החכם בגלל שיש לו זקן, בגלל שכל הזמן הוא ראה בטלוויזיה שהוא לא שווה כלום, הוא מימי איראן. איך הוא מתלבש? עזוב, זה לא בליגה שלנו. אבל מי שהיה משווה בחוכמה היה צוחק, איך אתה בכלל מדבר בפניו? כתוב שאדם חכם לא מדבר בפני מי שחכם ממנו. זה אחד מהתנאים של דרך ארץ. אבל ילד בן 19 עומד בן זקן בן 70-80 שלמד 70 שנה רצוף, וזה לא למד דקה בחיים שלו, והוא יורד עליו, עושה ממנו צחוק, קרא איזה מאמר ארסי, והוא כבר חושב שהוא מבין את התורה. אז אני שואל אותם, אין לי בעיה להתווכח איתך עד הבוקר, אני האחרון שבורח מוויכוחים. אני רק רוצה לשאול שאלה אחת.
האם קראת פעם אחת התורה להבין לפחות על מה מדובר? כולם אמרו לי, עד היום לא. פעם אחת לא היה לי אחד שאמר כן. כל, למה הם לא אומרים לי כן? הוא יכול לשקר אותי, כי הוא יודע שאני אתקיל אותו. אני אגיד לו, כן, תסביר לי מה פירוש הפסוק הזה. ואז הוא לא ידע. ואני אגיד לו, מה עם הפסוק הזה? הוא לא ידע. ומה עם הפסוק הזה? הוא לא ידע. אני אשאל אותו 30 פסוקים, אחד הוא לא ידע. הוא יודע, הוא לא טיפש, אז הוא מיד אומר לי, אני מודה שלא. אני אומר לו, אז הוויכוח נגמר. אומר לי, למה? אני אומר לו, תאר לך שאני עכשיו נכנס לכנס של מנתחי מוח. כל העולם, המנתחים הכי גדולים בעולם, נכנסו לכנס, ואני נכנס פנימה, היי, היי, רבותיי וגבירותיי, שקט, שקט, שף פרופסור, שף דוקטור, זוז, שף, כן, מה? כל מה שעשיתם עד היום, אין לכם מושג. בואו אני אראה לכם איך עושים ניתוח מוח. כולם, וואו, מי זה? אלברט איינשטיין החדש נכנס. אוקיי, נו, הו, הו. נו, תחתכו פה, במקום לחתוך מפה, תחתכו מפה, תכניס צינור מהאוזן. אז עוד לא שמענו על כזה מהלך. מי זה הגאון הזה? כמה זמן הבלוף יחזיק? אחרי דקה וחצי יגיד הנשיא של הפקולטה, יגיד לי, אקסקיוז מי? כן, אתה יכול להראות לנו איפה למדת? למדתי בשוק הפשפישים רפואת מוח. מה למדתי? אני בחיים שלי ראיתי מוח? אני יודע חותכים, אני יודע כל נים ונים למה הוא מחובר? מה אני יודע בכלל? קצת נפיחות במוח, אני מבין מה לעשות? אז איזה בושה תהיה לי אם אני אעמוד בפני הגאונים הגדולים האלה במוח או במחשבים או במשהו שאני לא מבין ואני אנבח כמו שוטה ובסוף אחד יגיד לי, רגע, אתה בכלל לא מדבר על מה שאנחנו, אתה לא בכיוון בכלל. זה בדיוק מה שקורה בעולם השקר שלנו היום. עם כל הכבוד, אנשים שלא שומרים תורה או מצוות, בחיים שלהם לא למדו יום אחד נורמלי בישיבה כמו שצריך. שכבר אמרתי לכם, ואני לא משקר ולא מגזים, שישיבה זה לפחות ב-100 דרגות מעל האוניברסיטה, במקרה ולא ידעתם. ב-100 דרגות מעל האוניברסיטה, מבחינת קושי השכל, והריכוז, והעמל, והשעות, והיזע, אין בכלל מה להשוות בכלל, אין. אז אחד שלא למד כלום, איזה רשות יש לו ללגלג על התורה? איזה רשות בכלל יש לו לשאול שאלות ולהקשות קושיות? במקסימום הוא יכול להגיד, כבוד הרב, מחילה מכבודך, אמרת משהו, אני לא מבין, אני לא למדתי תורה, אתה יכול בבקשה להסביר, אבל זה לא מה שכתוב באינטרנט. כי הרב הזה אמר ככה, אסור ככה, אסור ככה, מפגרים, נמאסתם, לא רוצה להגיד לכם מה הולך פה בתרבות הדיבור. אבל אני פעם אחת נסעתי לתת הרצאה במשרד של נדלן, הייתי נוסע לשם בצהריים, כולם סוכנים וסוכנות ישראלים שבאו לאמריקה לעשות כסף, בקווינס, בניו יורק. לאט לאט החבר'ה שם ראו את כל ההוכחות המדעיות שאני מראה בתורה ומדע, התחילו להתקרב, מהפכה במשרד. הבחורות התחילו ללבוש צנוע, אחד הזמין תפילין, אחד היה חיים גויה, עזב אותה, התחילו להביא אוכל כשר, התחילו לעשות מנחה וערבית, מהפכה במשרד. בסוף ראיתי שהחבר'ה פה מגלים תעוזה, אמרתי, אתם מוכנים לבוא אליי כולכם לשבת, נעשה שבתון? מיד כולם הסכימו, חוץ מהחכמולוגית אחת, בוגרת אוניברסיטאות וכו', לא היה נאה לה לבוא לשכונה של חרדים, זה לא בשבילה, אז היא הסתייגה. מצד אחד, היא אהבה מאוד את הדרשות שלי בענייני מדע, זה עניין אותה. מצד שני, מה, אני עכשיו אבוא למקום של דתיים? מה לי ולזה? בסדר, אני מבין אותה. אז החבר'ה התחילו להשפיע עליה. מה, אנחנו כולם ביחד, מה כבר יכול להיות? מתלבטת, הסכימה לבוא. טוב, הגיע, יושבים בשולחן המון אנשים, שולחן ארוך, מדברים, שאלות, תשובות, שעה, שעתיים, שלוש, דברי תורה, יום שישי בלילה. פתאום עשיתי את טעות חיי. מה אמרתי? אמרתי איזה משהו בשם הרב עובדיה יוסף זצ"ל. האיש אמר הרב עובדיה יוסף, איך אומרים, העיניים שלה התנפחו שבעתיים. מה? ככה, מה? זה הגיבור שלך?
אני לא מאמינה, כאילו, חס ושלום, כאילו אמרת היטלר, מה? אני לא מאמינה, מה גם אתה חסיד שלו? אתה נראה לי נורמלי, אני חשבתי שאתה דתי נורמלי, אני יודעת מדע וזה, הייתה עמומה. אמרתי לה, תגידי, אני אשאלת לך שאלה, את בכלל מכירה מי זה? מה זה בטח שאני מכירה? הוא אמר ככה והוא אומר ככה ואמרו עליו ככה. אמרתי לה, תגידי, אני אשאלת לך שאלה, מי הוא החילוני הכי מבריק בעולם בעינייך? השוואה, לא תאמינו לסיפור הזה, תאמינו לי, זה מדהים מה שקרה פה. אמרה, הפרופסור אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים, בוגר הרווארד, מלמד בהרווארד, יפה מאוד. אמרתי, היא נפלה לי ברשת עוד לפני שהתחלנו. למה? היא הוליכה אותי לאן שרציתי במילא להגיע. אמרתי לה, נפלא. אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם אני אפנה לפרופסור ברק עם כל הידע המשפטי שלו, ואני אשאל אותה, אני אשאל אותו שאלו, שאלה קשה מאוד בדיני ממונות, נגיד שני שכנים רבים על אדמה וירושה וכל משהו מסובך, והוא צריך לתת לי תשובה בתור שופט, מה הם חוקי הארץ? אחרי שהוא ייתן לי תשובה מנומקת מה החוק, אני אשאל אותו, כבוד השופט, האם תוכל לומר לי את כל השתלשלות המשפט בסוגיה הזאת ששאלתי אותך בכל העולם, בכל בתי המשפט, באלף שנה האחרונות בעל פה? יגיד לי, תגיד, באת ללגלג עליי? יש לי זמן בשבילך, אתה חושב? תסתלק מהחדר שלי מיד. זה מה שהוא יענה לי, מה? מה, הוא יחשוב שאני בא לצחוק עליו. אמרתי לה, תגיד לי, הוא יוכל להגיד לי את כל השתלשלות הדין הזה בכל בתי המשפט בעולם? ודאי שלא. בשביל זה יש ארכיון. אמרתי, יפה, והיום הכל ממוחשב. אמרתי, נפלא. אז את מודע שהוא לא יכול, הוא יכול מקסימום להגיד לי מה החוק עכשיו, אני יודע שיעיין בספרים. אומרת, כן, זה תפקידו. אמרתי לה, בואי, בואי. היא ישבה בסוף השולחן, היא מגיעה, כל הספרים פה ממיני. אמרתי לה, את רואה את כל הספרים האלה פה? אומרת, כן. אמרתי לה, תשלפי אחד. איזה שאת רוצה. שלפה אחד, תפתחי איפה שאת רוצה. פתחה באמצע. אמרתי לה, את יודעת מה זה הסדרת ספרים האלה? אומרת, לא. אמרתי לה, בערך לפני 30-40 שנה, שהרב עובדיה היה, נגיד, בשנות ה-40 לחייו, הוא ישב ברדיו, הרבה מכם פה די מבוגרים לזכור את הימים האלה שהיה פה רק רשת א', רשת ב'. זהו. לא היה אפילו רשת ג'. אני זוכר את זה בתור ילד. הוא ישב באו ערוץ, או א' או ב', אחד מהם, ישב ברדיו בימי שישי בשידור חי. האנשים מטלפנים לאולפן ושואלים את השאלות הכי קשות בהלכה בשידור ישיר. והרב נותן תשובות והמנחה כל רגע אומר, רבותיי, לרב אין כאן ספרים, זה תוכנית בשידור ישיר, כולם מוזמנים להתקשר. והמנחה בעצמו היה עמום. כל שאלה ששאלו אותו, רבע שעה תשובה הוא נתן. הכל הקליטו, ובסוף פרסמו סדרת ספרים. אמרתי לה, את רואה, אלה השאלות ואלה התשובות, ותראי, הכל מודפס היום. כל פעם שאת רואה בתשובה פה סוגריים, הוא ציטט מקור חדש לתשובה שהוא נתן. בואי נספור בשידור ישיר, ספונטני, על כל שאלה ששאלו אותו, כמה מקורות ועמודים ודפים וספרים ומחברים שהיו באלף שנה האחרונות, הוא ציטט מילה במילה כל מה שהם אמרו בכל הסוגיות, בכל העולם, בכל כדור הארץ, אשכנז, ספרד, כל מקום שיש. בואו נספור ביחד כמה מקורות. את מוכנה? 1, 2, 5, 10, 20, 30, הגענו ל-50. אני רואה שהיא מתחילה להתעלף תכף. מה? היא אומרת לי, כל זה בעל פה? ודאי, חכי, יש אלפי תשובות. זה רק אחת. בקיצור, היא אומרת, טוב, טוב, אני אמרתי לה, תראי, יש עוד 10 עמודים. אנחנו נגיע ל-150 מקורות. וזה בספונטניות. אם את ואני נחיה 1,000 שנה, 1,000 שנה רצו ונלמד, לא נענה כזאת תשובה. 1,000 שנה נחיה. ונזיע מהבוקר עד הלילה, אחרי שלמדנו 1,000 שנה, לא ניתן כזאת תשובה בעל פה, עם כל המקורות, לא נוכל.
ותראי כמה כרכים, והכל, איך אומרים, על הדרך, בלי שום הכנה. היא מסתכלת עליי, זה לא אנושי. אמרתי לה, בוקר טוב. ועליו אתם עושים תיאטרון בובות, תתביישו לכם. ככה יסת. אני כל כך מתביישת. אמרתי לה, ראית איך בן אדם חי בחושך ובבורות כל החיים שלו? אם לא הייתי מראה לך את זה, את היית הולכת כבר לעולם הבא. מי זה? לא רוצה לעמוד לידו בכלל. חזרה בתשובה. מה זה תשובה אבל? לפעמים אני נוסע לעשות קניות לשבת, יש איזה קול בוענה, קוסקו זה נקרא. אני מגיע לחנייה, אני פתאום פוגש אותה, אני רואה אותה, אני מסתכל מהאוטו, רואה אותה עם איזה שישה, שבעה ילדים, חמודים, דתיים, ככה, הולכים איתה עם העגלה. אני אומר, ריבונו של עולם, הרב עובדיה, את המשפחה הזאת, אתה לא הכרת באופן אישי, אבל אתה בזכות העמל התורה שלך, החזרת אותם לתשובה בלי לדעת אפילו. אם לא זה, מי יודע איפה היא הייתה היום? מה שהימם אותה זה כמות החוכמה, כי היא אחת שמחזיקה מחוכמה. היא החזיקה ממני, תארו לכם שהראיתי לה אחד פי אלף, או פי מי יודע כמה. אז היא השתגעה, אז פתאום היא אמרה, רגע, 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 הדת זה לא מה שחשבתי. עבדו עלינו פה במדינה, רימו אותנו, הכל שקר. פתאום פתחה את העיניים. וזה לא אחת, אני עשרות, מאות פעמים היה לי מקרים כאלה. אמרתי לאדם, מה אתה חושב? אתה מבין מה זה תורה בכלל? מה אתה מזלזל, אתה רואה איזה זקן הולך בין 80, כל החיים שלו, מה אתה יודע כמה חוכמה יש לו לזקן הזה בראש? אם היית רק מדבר איתו, היית המום, המום מהחוכמה ומהענבה שלו. אני זכיתי לשבת באותו חדר עם האנשים הכי חשובים בכדור הארץ, הכי קדושים, אחי אנשי עמל, 5 בבוקר, כבר במקווה, 30-40 שנה, צ'יק צ'ק, ארוחה קטנה, פרוסה וחצי, עם איזה עגבניה בלי כלום. כל היום וכל הלילה עומדים 16 שעות בעמידה ולומדים. אני, יש לי בן דולה אחד כזה, היום נפגשנו איתו בירושלים. מה אמר לי אבישי? אומר לי, 10 דקות ישבתי איתו באוטו, בא לי לעזוב את כל הביזנס שלי והכל, להיכנס איתו לחדר עד יום מותי. ככה בן אדם עם שכל מיד מרגיש, הוא יושב עם כאלה אנשים. הוא לא מאמין, הוא אומר, איפה בעולם הזה יש כאלה אנשים? יושר, ענווה, חוכמה, חדות, קורא אותך עוד לפני שזזת. פעם אני הלכתי לבקר אותו איפה שהיה מלמד באיזו ישיבה גדולה בירושלים. היה בעשבות 11 בבוקר. פתאום, אני יושב עם החבר שלי, ואנחנו מדברים איתו, וכל רגע בא תלמיד, כבוד הרב, יש לי קושייה בגמרא במסכת קידושין, כך וכך, מסתכל, עמוד כך וכך, ספר כך וכך, יש לך את התשובות. בא עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, תוך שניות, עיין פה, עיין מהרש"א, תוספות שמה מסביר את זה. הקושייה שלך, תוך 5 דקות, כל השורה התרוקנה. אני יושב עמום, אני אומר, תראה מה בן אדם מגיע בעולם. פתאום בא אחד, אומר לו, כבוד הרב, יש איזה אחד רוצה להתקבל לישיבה. אומר לי, איפה הוא? אומר לו, איפה הוא? אומר לו, שם, אולם ענק, ענק, כמו מפה עד לחנות שם מעבר לכביש. ענק, יושבים שם איזה 300 תלמידים. מראה לו אותו שם בפתח, מרחוק, אולי לא יודע, 40 מטר. אומר לו, תגיד לו שילך כמה צעדים קדימה. הוא מכניס את התלמיד בדיבור, מסתכל עליו, אומר לו, תגיד לו שהוא יתקבל לישיבה, שיבוא מחר ב9. אמרתי לו, מה, אתה רציני? אמרתי לו, ככה אתה מקבל תלמיד לישיבה? מאיפה אתה יודע, אולי זה נרקומן, אולי זה שודד, אולי זה רוצח במנוסה. כבר היו מקרים שרוצחים התחבאו בישיבה כמה חודשים. שמו זקן וכובע. אני בא אצלנו באמריקה לישיבה איזה אחד, פושע גדול, מחפשים אותו המשטרה, FBI, אבל מי ידע מה, רואה ישראלים, חייכן, ישראלי. התחיל לשבת בישיבה, הזמין ממני זוג תפילין. קניתי תפילין במאות דולרים. הבאתי לו את התפילין, אחרי יומיים הוא נעלם. איפה הוא? ברח. הוא בדרך עכשיו תמצא אותו, מי ימצא אותו? עדיין לא ידענו מי הוא. יום אחד אני יושב,
משפחה של אשתי באו לשבת, מוצאי שבת הם מוציאים עיתון אמריקאי, אומרים, תגיד, שמעת על הישראלי הזה? אני מסתכל, אני רואה את הפרחח הזה, מה כתוב? מבוקש על שוד מזוין עם אקדחים, שדד 150 אלף מתחנת קרוש. אמרתי, איזה מזל, יצאתי רק בתפילים ממנו. את הנשמה שלי גלב גם. מזל, רק תפילין הפסדתי. יכול להרוג אותך גם אחד כזה. אתה לא יכול לדעת מי בא. אז אני אומר לו, מה, איך אתה מקבל אותו ככה? אומר לי, מה פירוש? אדם חד. אמר, מקובל ענק. אומר לי, מה זה? זה חזל לי מפורשים, אומר לי. איך בן אדם הולך, אתה יודע עליו הכל. 10 צעדים, 10 צעדים, אתה יודע על הבן אדם הכל. לא כל אחד יודע. מי שלמד בלי סוף, הוא יודע. לפי הצעדים קטנים, גדולים, הגוף זז, הגוף הולך ישר, מקופף, ככה. מכירים את אלה בחוף הים? מרחו את כל הגוף בשמן, 70 שנה במכון כושר, גזרו את הגופייה בשביל השעה תהילה. וואו. יש גם כאלה, ויש כאלה ככה, יש כאלה חסרי ביטחון, היד על הפה, כל סימני הגוף מעידים מי אתה. היום אני כבר יודע יותר בנושא, אבל אז הייתי עמום. אחר כך שאלתי אותו, איך הבחור הזה שקיבלת? אומר, כוכב פה בישיבה. התורה היא רחבה מיני ים, רק על השאלה המפורסמת שכולם שואלים, הנה הקדוש ברוך הוא יודע את העתיד, אז איך יש לנו בחירה? הרי השם ידע מה הייתי לפני שנולדתי. הרמב״ם כותב, התשובה לשאלה הזאת לבד רחבה מיני ים. פירוש, אם תיקח את כל ה-72% של העולם שזה מים, ותכניס את זה בעת ותכתוב תשובה, לא יספיק. כדי להסביר את כל המצבים ואת כל האפשרויות איך זה עובד. אבל דבר אחד אנחנו יודעים, מה אנחנו יודעים? אם כתוב בתורה ובחרת בחיים, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים, סימן שאפשר לבחור במוות, אפשר לבחור בשקר, וזה מה ש99.999999999 עד שבוע הבא חוץ מהעולם בוחרים בשקר. כל החיים של האדם פה במדינה הזאת ובארץ ובעולם בכל מקום, הכל מאלף עטף שקר אחד גמור. שקר בהתנהגות, שקר בביזנס, שקר בניסויים, שקר בגידול ילדים, שקר באמונה, שקר בשמירה על הבריאות, שקר בכל דבר ודבר. הכל הצגות, הכל שואו-אוף, הכל צבוע, הכל חיצוני. זו האמת. לא רק אצל החילונים, גם אצל המון מהדתיים זה ככה. הכל חיצוני, הכל בלוף. יש אומנם אנשים ענקים, תוכו כברו, לא ימכור את הקדוש ברוך הוא בשביל כל הון שבעולם, לא יגיד מעולם שקר. ראיתי אנשים כאלה. לא מסוגל, לא יעזור כלום. לא זז מן האמת מילימטר, מדהים, מרשים. אתה עומד, בא לך לנשק אותו, לקפוץ עליו. אני הלכתי אתמול ברחוב, איזה אחד שפגש אותי, קפץ עליי, מה זה נשיקות, הילד, מת עליך. זה, בשידוך הראשון לא יצא ככה אפילו. מה זה אהבה? מה? אומר, אתה לא מכיר אותי, אבל אני אוכל איתך, יושן איתך, קם איתך, נוסע איתך. כשבן אדם מעריך חוכמה, זה מביא לו אהבה ענקית, מה אתה חושב? אבל הרבה מהאנשים לא מבינים מה זה אמת, הכל חיצוני. קודם כל אתם צריכים להבין כלל בחיים. לפי התורה, האמת היא מעל הכל. אתם מבינים מה פירוש המשפט, האמת היא מעל הכל? פירוש, האמת היא מעל הנוחיות שלי. נוח לי ככה, אבל האמת זה הפוך. מה שנוח לי בטל ומבוטל. האמת היא מעל הפרנסה, האמת היא מעל השידוך, האמת היא מעל הילדים שלי, האמת היא מעל הכל. בן אדם שרוצה להיות צדיק גמור, תמיד האמת צריכה להיות לנגד עיניו. לא לזוז ממנה מילימטר. זה עיקר היהדות, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. מה החותם?
אדם יש לו חותמת בטבעת, בימיהם ככה זה היה. כל אדם היה שם איזה צורה בטבעת שלו. אדם שיהלומן שם יהלום, חותם. אדם שסופר שם ספר, חותם. אדם שכדורגלן שם כדור, חותם. אדם שנרקומן שם מחט, חותם. כל אדם יש לו משהו. זה מה שמייצג אותו. התורה אומרת, מה חותמו של הקדוש ברוך הוא? חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. מדבר שקר תרחק. דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי. זה כל כך חשוב המידה הזאת. מי שמתחיל עם השקרים ועם הזיופים ועם החיי הונאה, רק הולך מדחי אל דחי. ראינו בבחירות האחרונות איזה הידרדרות מוסרית נוראית יש כאן בארץ. לא, כולם, בלי יוצא מן הכלל, כיפה, לא כיפה, זקן, לא. כולם, נורא והיום מה שהולך. אחד משקר את השני, אחד מנצל את השני, אחד מבטיח לשני והולך מאחרי גבו. שום גרם של אמת, אין כלום. הכל רמאות אחת גדולה, לשון הרע, לכלוכים, כל אחד מכפיש את השני, ממציאים שקרים, משחדים אנשים, קונים קולות. הכל אחד שקר אחד גדול. מילא תגיד, בעולם שאין בו תורה, ככה אנשים מתנהגים. מה אתה מצפה? הם לא לומדים מוסר. אבל בכל העולם זה ככה. אפילו אנשים עם זקנים יפים מטטים את הרצפה שהולכים עם הזקן והסומבררו. אבל שקרים בלי סוף, פוליטיקה בלי סוף, פוליטיקה בלי סוף. למשל, אני אתן לכם דוגמה. בן אדם ראש ישיבה, למד הרבה תורה. אתה לא יכול להיות ראש ישיבה אם אתה סתם פלגמט. אין כזה דבר. אז הוא יודע תורה, זה לא איזה עכשיו איזה אחד שנולד אתמול. 50 שנה של לימוד. אבל מה קורה להרבה מהראשי ישיבות? אחרי תקופה מסוימת אין להם זמן ללמוד, כי הם נהפכים לגזברים של הישיבה. עבד, מה זה ראש ישיבה היום בימינו? זה עבד שרץ ממדינה למדינה, דופק בדלתות של עשירים ומבקש תרומות כדי שלאברכים יהיה ללמוד. זה מה שזה נהיה היום. ראש ישיבה מצוי היום, אין לו זמן ללמוד כמעט. ממילא התורה אומרת, אם תעזבני יום, יומיים מעזבקה. ברגע שאתה מפסיק שבוע, שבועיים ללמוד, אתה מתחיל לדרדר פלאים עוד ועוד ועוד, עד אחרי חודש, חודשיים, אתה ממש נהיה חילוני גמור. ראש ישיבה, חודשיים אחרי כבר מדבר כמו חילוני. אין הבדל כמעט. חודשיים? 50 שנה למדת תורה, בתוך חודשיים נהיית איציק משנקין, איך זה יכול להיות? מה הולך פה? התשובה, אתה יכול ללמוד 700 שנה תורה, עזבת את התורה חודש חודשיים, אין לך כוח לבוא אפילו לבית כנסת למניין. אתה לא מסוגל לפתוח ספר. שום דבר, אין יושר יותר, אין אמונה בהשם. אנשים אומרים לי, תראה כבוד הרב, היה לי כזו אמונה לפני חודש, לא יודע מה קרה. עכשיו אני כל הזמן בחרדות, בפחדים. אמרתי לו, מה אתה חושב? מה זה אמונה? אתה קנית אמונה וזה נשאר איתך לכל החיים? מה זה? תכשיט? שאתה שם אותו בארון? אמונה, היום הגעת לאמונה, מחר האמונה בירידה. עוד פעם אתה צריך לעבוד על האמונה. עוד פעם, כל החיים אתה עובד על האמונה. זה אף פעם לא מפסיק. זה כמו שרירים. אתה מפסיק להתאמן, הם מתחילים להיות מים. מה זה אמונה? זה הניסיון של החיים. אז מה קורה פה? בן אדם בא אליו תלמיד, אומר לו, כבוד הרב, אני רוצה לעבור לישיבה אחרת. עכשיו, יש שני סוגים. יש כאלה שהם אנשי אמת. כל מה שמעניין אותם זה כבוד השם. לא אני, אני לא צד בתמונה בכלל. אז ממילא הוא לא מסתכל על זה בצורה שלילית. בוא נראה, אולי הישיבה היא יותר טובה. למה? תסביר לי בבקשה למה. אומר לו, כאן קשה לי, אני מבזבז הרבה זמן על נסיעות, שם יש לי חברות המחכה לי, אני אלמד, אני אחסוך שעה באוטובוסים כל יום, אני אלמד עוד שעה תורה בעיון. אז הראש ישיבה רואה שיש דברים בגו, אומר לו, חזק וברוך, תבוא עליך הברכה בני, אשריך, תצליח, זה יש צדיק. אבל יש אחד אחר, דבר ראשון, איך שאתה מגיע אליו, לא משנה, ראש ישיבה, או עורך דין, או שופט פה בבית משפט, זה לא משנה. זה כל יצר לב האדם רע מנעוריו. ברגע שמגיע אליך האדם, יש כאלה בבות, יש כאלה רבנים, יש כאלה עורכי דין, יש כאלה רופאים.
איך שמגיע אליך החולה או הקליינט או המסכן שיש לו בעיה, הדבר האחרון שמעניין אותו זה האדם שבוכה פה לידו. זה בכלל לא עובר במחשבתו שאולי אני אושיע אותו מייסוריו. כל מה שמעניין אותו זה what's in it for me, מה לי יצא ממנו. במה אתה עובד? אני בעל עסקים. אפשר להתייחס אליו. במה אתה עובד? אני מובטל שנתיים. טוב, תשמע, יש איזה ספר, תיקח איזה, תיקח משם שני דיסקים, המזכירה שלי תיתן לך זה, תתקשר אליי עוד שבוע, יאללה, אוף. מה יצא ממך? לא יצא ממך. השני, כבוד הרב, אני נותן הרבה צדקה, ואני לא מבין מה קורה, ולא... תשמע, בוא, אנחנו נדון בזה, וזה... מה יצא לי מזה? אז ממילא, הקדוש ברוך הוא לא קיים בכלל. סתם הכל הצגה, מה, רגיל? חרדי. מה חרדי? הכל בלוף. יש אחד, בא אליו התלמיד שלו, אומר לו, כבוד הרב, אני רוצה לעבור לישיבה אחרת. אומר לו, למה? מה רע אצלנו? אומר, שום דבר לא רע. אבל שמה אמרו לי שילמדו אותי לקרוא מחשבות. אומר לו, מה, אתה מאמין לשטויות האלה? אומר, תראה, אני כבר הלכתי לשם כמה פעמים בשקט, כבר אני קורא מחשבות. למה לא מאמין? זו עובדה. אומר לו הרב, תגיד לי אם ככה על מה אני חושב עכשיו. אמר לו, אתה עכשיו חושב שיביתי השם לנגדי תמיד. הקדוש ברוך הוא לא זז רגע ממחשבתי. ככה אתה חושב. אומר לו, שקרן, זה לא מה שאני חושב. אומר לו, אתה רואה למה עזבתי אותך? אם היית חושב ככה, הייתי איתך עד יום מותי. אני כבר הבנתי מי אתה, פוליטיקאי רדוד. זה מה שאתה. אתה מעניין אותך השם, חוץ מהקרש שלך לא מעניין אותך כלום. אנשים חושבים שהקדוש ברוך הוא דן את האדם בשמיים לפי גודל הכיפה או צבע הכיפה או גודל הזקן או גודל המעיל. שטויות, זה טיפשות ממדרגה ראשונה. טיפשות שאין דוגמתה. נכון, האדם צריך להתלבש מכובד, האדם צריך להתלבש צנוע, זה כן, זה בלי קשר לצבע ולסטייל. היום החרדים החליטו שהם רוצים תלבושת אחידה. בסדר, יפה מצידם. גם בצבא יודעים שתלבושת אחידה מאחדת את כולם. אין בזה שום פסול. אבל האם זה יהרג ולא יעבור? האם אדם שעכשיו יתלבש מודרני, הכיפה שלו לא מי יודע מה גדולה. לפעמים צריך לעמוד על כיסא עם זכוכית מגדלת ולחפש את המטבע בין הטלטלים. חפירות ארכיאולוגיות, אולי מצאו את הכיפה הקטנה. אבל מה? צדיק. לומד כל יום תורה, אדם ישר, עוזר לזולת, מכבד כל אדם, מתפלל מעומק הלב, ציצית, תפילין כל יום. לא גונב מאף אחד, לא מעשן, אתם יודעים מה. הכל אצלו בסדר גמור. בסדר, לא נראה מי יודע מה, איזה צדיק גדול. לא נראה. אבל חי כמו צדיק. ויש כהוא נראה שרף. מהו במציאות? שריפה. מה הולך פה? זה מדהים. היום יש בן אדם אוהב אותך 20 שנה, אתה משבח אותו 20 שנה, כבודו, כבודו, גדול אתה, אדיר אתה. פעם אחת אמרת עליו ביקורת, רוצח אותך בדם קר. איזה מזל שהקדוש ברוך הוא לא ככה. תחשבו רגע, אם הקדוש ברוך הוא היה ככה, 20 שנה אתה עבד השם אמיתי, תפילות, שמירה, הכל 100%. פעם אחת צרחת, איבדת הכל. חס ושלום, איך העולם היה? אחד לא היה שורד. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא לא נקמן כמונו. מה עם ה-20 שנה שעזר לך? מה עזר לי? אני הכל עשיתי בשבילו. כל העולם הזה שקר. בן אדם יש לו היום הכרת הטוב. התורה אומרת, לא תשנא מצרי, מצרי שרוצה להתגייר, דור שלישי יבוא בקהל השם. שואלים, איך אפשר לא לשנוא מצרי? מה זה מצרי? נאצי. אם היה כתוב בתורה, לא תשנא נאצי, אפשר לעמוד בזה?
אם התורה הייתה אומרת לך, אל תשנא נאצי, מיד כולם היו שואלים, איזה מין תורה זאת? מה זאת אומרת לא תשנא נאצי? אם לא נשנא נאצי, אז את מי כן נשנא בעולם הזה? ומה אומרת התורה? לא שהם טובים. הם רשעים ארורים רוצחים, מה הם? אבל הם היו לך אכסניה. גרת שם בזמן שהיה רעב בעולם. נתנו לך אדמה, בתים. יוסף היה שר האוצר. שלח לכם כסף. חייתם שם תקופה. בסוף באה המכה. נכון? לכן פרעה והחיילים שלו והבנים שלו, אלה שהשתתפו בגזרות, הם לא יכולים להתגייר לעם שלי. אבל הנכדים שאין להם חלק בזה, יכולים להתגייר. לעומת זאת, עמונים ומואבים, עמוני ומואבים, צאצאים של לוט מהבנות שלו. לוט הרי הבנות שלו נתנו לו להשתכר, אחרי סדום ועמורה שהקדוש ברוך הוא הנחית פצצת אטום ומחק את כל העולם, כל העולם נשרף, נשארו לוט ושני בנותיו. הם חשבו שלא נשארו גברים בעולם. אמרו, אם לא נתעבר מאבא שלנו, לא יישאר עולם. עוד מעט נמות ונגמר. התעברו כל אחת מאבא בזמן שהשקו אותו. אחרי זה יצאו מהם שני עמים, עמון ומואב. אומרת התורה, עמוני ומואבי לא יבוא בקהל השם לעולם. אם יבוא אחרי 200 שנה, מהאירוע הזה עם לוט, 200 שנה עברו, 300, 500, 700 שנה, רוצה להתגייר שלא תעיז לגייר אותו. למה? אני לא סובל כפויי טובה. כפויי טובה לא יכולים להתגייר לעם שלי. למה? כשיצאתם ממצרים, אפילו לחם ומים הם לא הביאו לכם. מה הם חייבים לי לחם ומים? הסבא שלכם, אברהם אבינו, הציל את הסבא שלהם. איך הם לא הכירו לכם טובה? בזכות הסבא שלכם אנחנו חיים. בבקשה, קחו קצת לחם, מים, בזמן שאתם יצאתם, אתם עוברים כאן. מה זה לחם ומים? $2, מה זה? כיוון שלא נתנו לכם לחם ומים והם כפויי טובה, הם לא יכולים להצטרף לעם שלי לעולם. הם לא יכולים להצטרף לעם לעולם. מה זאת אומרת? אומר הקדוש ברוך הוא, כל היהדות, אם בן אדם שואל אותך, מה זה יהודי במילה אחת? תגדיר לי יהדות במילה אחת. מה תגיד? מילה אחת, לא שני מילים. מילה אחת. מה זה יהדות? מה אתם אומרים? מודה. אה? מודה. בדיוק. מילה מודה. מודה. מה זה מודה? בעברית המילה מודה יש לה שני משמעויות. שני משמעויות. משמעות אחת מלשון תודה. תודה, מודה לך. משמעות שנייה, מודה על האמת. להודות תמיד על האמת ולהיות תמיד אסיר תודה, אתה יהודי כשר. אתה לא מקיים את אחד מהשניים וקל וחומר שניהם, אתה לא יהודי כשר. יהודי כשר כל הזמן אומר תודה, תודה השם, תודה אדוני, תודה גבירתי, תודה אבא, תודה אמא, תודה כבוד הרב, תודה, תודה, תודה. כל החיים שלך מודה ומשבח. ולעולם לא כופר בטובה של אף אדם, אפילו גוי. אפילו גוי מחבל עשה לך טובה. אני מכיר לו טובה, עשה לי טובה פעם. למה? ככה השם רוצה שהעולם יהיה. ותמיד להודות על האמת, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. לא רק הצגות, גם בסתר. הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. מילא דובר אמת בשפתיו, אני מבין, אסור לשקר, אבל מה זאת אומרת דובר אמת בלבבו? שתהיה כל כך ישר שאפילו לא תחשוב עקום. נכון שבסוף תגיד את האמת, אבל שלא יהיה מצב שאתה חושב שקר ובסוף מכריח את עצמך להגיד אמת. גם זה לא טוב. אתה צריך שהפה שלך והלב שלך יהיו שווים. פיו וליבו שווים. ככה צריך להיות הבן אדם. פלא פלאים, זה לא יאומן. אם אדם היה מבין עד איפה עומק הדין, שאלתי קודם, מה הסיבה העיקרית
שרוב העם לצערנו הרב אינו שומר שבת ואינו שומר את רוב המצוות. מה הסיבה? האם זה בגלל שהיהודים הם אנשים אכזריים? התשובה היא ברוב המקרים לא. האם בגלל שהיהודים זה עם טיפש? התשובה ברוב המקרים לא. האם בגלל שהיהודים זה עם עצלן וחסר תועלת? ברוב המקרים התשובה היא לא. אז איך זה ייתכן שרוב העם מנותק לגמרי מהשם ומהתורה? התשובה היא אך ורק מכיוון שכולם בורים ועמי ארצות ביהדות. פרופסור למחשבים, פרופסור למשפטים, קבלן, אני יודע מה שאתה רק רוצה, מוזיקאי מחונן, אדיר, אדם אדיר בחילוניות. אפס בריבוע, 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 עד מחר ביהדות. כלום לא יודע. שואלים אותו, מה זה שולחן ערוך? ספר בישול. מי היה רבי עקיבא? הרב פה בשכונה, לא? עשו סקר פה בתל אביב. שאלו את האנשים, אם הייתם שומעים את התשובות, כמעט בא לי לקפוץ מהחלון, מהבושה. לא ידעו כלום, לא הבינו בכלל מה מדובר. אני פעם נסעתי לתחנת דל קרוש לשטוף את האוטו. היה לי חבר, אומר, כל פעם שאתה עובר, תיכנס, תשטוף בחינם. תעשה טובה, תכנס, נדבר קצת דברי תורה. מה? תכנס. טוב, אמרתי, יאללה, ניכנס פעם אחת. באתי, הכנסתי את האוטו, כמה זמן לוקח עד שהאוטו יוצא? 7 דקות. נכנס, יוצא, מנגבים אותו בחוץ, היידה. עכשיו, בזמן שהאוטו נכנס, עומד שם איזה, כבוד הרב, מה נשמע? מה אתה עושה פה? יש לי הרצאה פה. או, יפה, מה הנושא? תבוא, אמרתי לו, לא, אני עובד פה עד 11 בלילה. מה הנושא? חיים אחר המוות. עכשיו עומד שם בפינה איזה קיבוצניק מקיבוץ בית השיטה. מסתכל, אומר לי, תגיד, אדם כזה נחמד, תגיד, אתה מאמין לשטויות האלה? אמרתי לו, לא. אז איך אתה נותן דרשה אם אתה בעצמך לא מאמין? אמרתי לו, אני לא מאמין, אני יודע בוודאות. אומר, מה? אפשר לדעת? מישהו חזר משם? מכירים את השאלה הזאת? כל אחד שואל אותה 700 פעם בחייו. תגיד, מישהו חזר משם? אתה מאמין שיש גן עדן? אתה מאמין שיש גיהנום? עזוב אותך, הרבנים האלה ממציאים דברים כדי להפחיד את העם. מה אתה מאמין? אחד אמר לי, אני אוכיח לך שאין גיהנום. אמרתי לו, מה? אומר לי, תגיד, שהייתה לוויה, איפה הגוף הלך? הלך לאפר. כיסו אותו באפר? כן. אז באפר בפנים אין אש, נכון? והנשמה זה דבר רוחני, אנרגיה רוחנית, נכון? כן. היא עלתה לשמיים, נכון? כן. איפה בדיוק היא נשרפה? בירח? אין אש שם. ואיך אפשר לשרוף נשמה? אפשר לשרוף נשמה? חומר אפשר לשרוף. האש צריכה אוכל. נשמה אפשר לשרוף? אמרתי לו, אני אוכיח לך שיש ועוד איך יש. איך אומרים בארץ? יש, באבו אבו יש. אומר לי, איך? אמרתי לו, תשמע, איציק הלך לישון בחצות הלילה. אומר, כן. שעה 12:03, איציק התעורר בצריכות מזיע אדום, הדופק שלו 180 לדקה. דמעות, צועק, מה קרה איציק? תביא לי מים. מה קרה? אל תשאלי, זה חלום היה לי. רגע, רגע, הנה, תשתה, תירגע. זה חלום, תירגע חמודי, תירגע. טוב, מה? תספר את החלום. את יושבת? כן. הייתי במסע עסקים, עליתי על אונייה לאירופה, באמצע, בלב ים, היה איזה קרחון, פגע האונייה בקרחון, מים חדרו פנימה, הספינה התחילה לטבוע, קבצתי למים, החזקתי באיזה חתכת עד 3 ימים בלי אוכל, קרישים מסביבי, אני צורח, מתחנן, הקדוש ברוך הוא תציל אותי, פתאום הגיעה אונייה, איזה נס, אני צועק, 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 פתאום, כן, מבוא אדוני, מרימים אותו, מן הדה, יהוד, מי אתם? חיזבאללה. איזה יופי, הנה גילת שליט 2.
לקחו אותי ללבנון, שמו אותי בבונקר באדמה, אגרופים, מכות חשמל, מלחמה פסיכולוגית, 6 חודשים, אל תשאלי איזה אגרופים, ביתות לבטן, שברו לי את הראש 10 פעמים עם כוס על הראש. אשתו אומרת לו, רגע, רגע, איציק, תירגע רגע, אתה עוד לא התחלת אפילו לנחור. 3 דקות סגרת את העיניים. איך 6 חודשים של העינויים מהבוקר עד הלילה, שעות על גבי שעות, שיחות עם מוחמד ומוסטפה וסעיד, איפה כל זה נכנס ב3 דקות? שיחה אחת זה כבר 3 דקות, אז לדבר לוקח זמן. איך? אני מדבר עכשיו עם בן אדם 3 שעות. איך זה נכנס בחלום של 3 דקות? עם כל הפרטים, עם הקרישים, 3 ימים בלב ים, איפה זה נכנס? אמרתי לו, יא חביבי, אתה לא לומד תורה, אל תשאל. אפילו שאתה חושב שהשאלה שלך הגיונית. תשאל, תסביר לי בבקשה, איך זה ייתכן שיש גן עדן וגיהנום עם הגוף כך וכך? אל תבוא, תגיד, אני אוכיח לך שזה שטויות, זה לא הדרך. תשאל, ובסוף, אם לא ייתנו לך תשובה, אז תגיד שזה שטויות. גם זה לא מכובד. בכל אופן, אמרתי לו, תשמע, בעולם הזה הכל חומרי. כבר אלברט איינשטיין הסביר, כל מקום שיש בו חומר, יש בו זמן. אין חומר, אין בו זמן. אלברט איינשטיין זכה לשם ולתהילה בכל קצוות תבל. אבל מי שאמר את זה 700 שנה לפניו, זה הרמב"ן. רבי משה בן נחמן הסביר על המילה בראשית ברא אלוקים, בראשית בריאת הזמן. מה זה בראשית? בהתחלה. התחלה זה תיאור של זמן. לפני שהיה חומר, אין זמן. מתי התחיל הזמן? איך שנברא החומר על ידי הקדוש ברוך הוא, התחיל צפירת הזמן. 1, 2, עד היום אותו זמן. אבל כשהנשמה יוצאת מהגוף בחלום הלילה, או כשאדם נפטר, והיא עולה לעולמות הרוחניים, שם אין זמן כמו כאן. שם זה הכל סימולציה. הכל סימולטור, כמו בחיל האוויר. אתה נכנס לתוך חדר, אתה טייס קרב, מלמדים אותך איך לטוס על F-16. אתה נכנס, יושב 40 דקות בפנים, מי שמבחוץ מה רואה? החדר זז, יש כאלה מנועים, מרימים, מזיזים, מעלה, מוריד. אתה יושב מבחוץ, זה נראה מצחיק, איך החדר הזה זז. אבל הטייס בפנים, קולות שומע, רואה דברים רצים, רואה צולל, רואה עולה, שומע טילים, קולות, פיצוצים, זורק טיל, פוגע ברצפה. ובסך הכל הוא יושב סתם במשחק מחשב. והטייסים, אני הייתי בחיל האוויר, היו יוצאים מהסימולטור ככה. תן סיגריה להירגע. ככה היו יורדים. כולם כמעט היו קרחות. היה להם, מהלחץ של הקסדה, של הג'י, היה להם קווים ככה על הפנים, כאילו חרטת להם עם סכין, כאילו דם. שעות היה לוקח עד שהאור שלהם היה חוזר לצבע נורמלי. מרוב הג'י והלחץ היו יוצאים מזיעים. היו ממש ככה, היית צריך לראות איך הם היו נראים. ובסך הכל הם ישבו בקורסה עם מסאז'. אבל מה? זה השפיע על השכל, כי הם מרגישים כאילו הם טסים, והם צריכים להיות בלחץ ולשבור, ויורים עליהם טילים. ככה הם מתאמנים, איך חשבת הם מתאמנים? אמרתי לו, אתה רואה שם הכל אשליה, ואדם מרגיש כאילו באמת בטיסה. בחלום הכל אשליה, אבל הסבל הוא אמיתי. אם אדם חולם שהוא נשרף, הוא מרגיש את הכאב בדיוק כמו בעולם הזה, 100%, אין אפילו 1% הנחה. אדם שנשרף בחלום, שורפים אותו עם לפיד, מה הוא מרגיש? צורח, הוא מרגיש את זה אמיתי. מי מרגיש את זה? הנשמה, לא הגוף. הגוף במיטה חורף. הנשמה מרגישה את השריפה. אותו דבר הנשמה מרגישה את העונג. עכשיו הקדוש ברוך הוא מחליט בעולם הבא, אחרי שהנשמה נפרדה מהגוף, איפה לשים את הנשמה? במקום של סימולציה של אושוויץ או במקום של סימולציה של גן עדן? וכמה מיליוני שנה זה ייקח? תלוי בו, תלוי בך. כל מה שעשית אתה צריך להישפט עליו, אתה לא יכול לברוח מהאמת. עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. עתיד אדם ליתן דין וחשבון על שיחה קלה שהייתה לו עם אשתו בחדרי חדרים. אומר לאשתו,
תגידי, שרה, כיבית את המזגן למטה? לא, משה, אכפת לך לקבות? אני עייף, עשי טובה. לא, אני גם עייפה. נו, בבקשה, מחר אני אקבל. נו, טוב, אוף, נודניקים. בסדר, קם, ירד, קיבת המזגן. עלה חזרה, מה יש בזה? למה זה צריך להיות ביום הדין? מה יש פה? אפילו פעולה שנראית סרק. סתם, אדם מזג מים. הכל דבר ודבר. כל שנייה, החיים שלך, דין וחשבון על כל פעולה, לטוב ולרע, בסוף יש גזר דין. 100%. יש איזה אחד, אשתו הלכה, השאירה אותו לבד בבית, הוא עומד להיכנס למקלחת. אז הוא כבר הוריד את הבגדים, הכל, פותח את המים, חכה כמה שניות שהמים התחממו, טלפון. מרים את הטלפון בחדר שינה, כן, שרה, איציק, תעשה טובה, שכחתי את המרק על הגז, והוא עלול לגלוש וחס וחלילה, אולי תהיה שריפה, אתה יכול לרדת לכבות? איפה את? נסעתי כבר, נו, תעשה טובה, תראה, אוף, אני עכשיו כבר במקלחת, אין ברירה, אתה חייב לכבות, זה סכנה, אתה רוצה שהבית יישרף? לא, לא, חס וחלילה, בסדר, בסדר, כי ניתק. עכשיו הוא חושב, מה, אני עכשיו אתלבש מחדש, גדים, ג'ינס, אני ארד ככה, באמת, אין אף אחד בבית. אני ארד שקשקה, הוא זיכבה, מה, אף אחד לא פה, אני לבד. הוא לא קרא בשולחן ערוך שצריך להיות צנוע מול הקדוש ברוך הוא בחדרי חדרים גם כן, לא רק ליד אנשים. קל וחומר ליד אנשים. ירד ככה בשקט, יורד לזה, נכנס לסלון לפנות ימין על המטבח, הדליק את האור, 300 איש, כמו פה ככה, סופרייז! בוא איציק סלפי. אוי לנו מהבושה של יום הדין, זה כהיינו, יש איזה אחד בחולון, יש לו וילה, והוא כותב בכניסה לחנייה, יש לו מסעית מערבל בטון, מעשה שהיה פה בארץ. עכשיו הוא שם שלטים, זהירות, שלא תעיז לחנות קרוב לחנייה. למה? אני בא עם המסעית, אני צריך לנטרל, אם אתה תעמוד קרוב אני לא אוכל לשמור את הסיבוב. הוא שם שם שלטים, עשה קווים על הרצפה. בדרך כלל אנשים יכנו מספיק רחוק מהקו. יום אחד הוא מגיע, הוא רואה לא פחות ולא יותר, כל הרחוב עמוס במכוניות, ומישהו בחוצפתו הכנה את הרכב שלו אצלו בחנייה. אומר, מה? לא רק שחוסם לי את החנייה, חונה לי בתוך החנייה, אני אלמד את המנובל הזה לקח, שהוא לא ישכח בעוד 70 שנה. הלך מסביב לבלוק, בא ברוורס, נכנס ברוורס, פתח את המערבל של הבטון, שפך הר של בטון על האוטו, אוטו חדש לגמרי. אז זה היה, אני יודע, 2008, משהו כזה. שפך עליו הרימה של בטון, הוציא את העת חפירה, דאג שגם בצדדים הכל יהיה חסום שלא יוכל לפתוח. שם לו על המכסה מנוע, מאחורה בבגש, ציפה לו את כל האוטו בבטון, אומר, זה עוד לא התעסק איתי לעולם, המנובח. עונה לי בחנייה? ההוא נרגע מהעצבים שלו. איך אומרים? המשימה הוא שלמה. נכנס לבית, כל החמישה בנים שלו, אשתו, סבא וסבתא, כולם, אבא! Happy anniversary! יום הנישואים שמח! אתה ואבא 25 שנה היום, החלטנו כולם לקנות לך את האוטו שתמיד חלמת עליו. קנינו לך אוטו חדש, תתחדש. איפה האוטו? בחניה, מה לא ראית? זה שלי! אין ביטוח, כי הוא עוד לא ביטח. הלך האוטו, הלך האוטו, ראיתם מה זה כעס? כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. למה? מה שייך כעס לעבודה זרה? עבודה זרה זה עובד אלילים. הוא מאמין שהאליל הזה יש לו כוח. יש אנשים עובדים אלילים, יש אנשים עובדים רבנים. גם זה עבודה זרה. גם זה אסור. אז הוא עובד מישהו חוץ מהקדוש ברוך הוא. אבל איך זה שייך לכעס? הוא אדם מאוד רגוע, מה אתה רוצה? הנה יש לך איזה הודי, הוא רואה את הפרה,
איצ'יק דנה, כל יום. פעם אחת שגרתי במנהטן, היה לי חניון תת-קרקעי. אני מגיע איזה לילה, מאוחר בלילה עם המכונית, עובד בחניון הודי. למחרת בבוקר ההודי הזה אומר לי, תגיד, אתה יכול להשיג לי אחד כזה? היה לי שם ברכת הדרך. בעברית צד אחד, צד אחד אנגלית, עם מגנט, מודבק. אומר לי, אתה יכול להשיג לי אחד כזה? אמרתי לו, מה, אתה מעוניין בזה? אומר לי, yes, why not? אמרתי לו, לא, אני יודע, כל עוד אתה לא אחד מאלה שמשתחווים לפרה, בבקשה, אני אשיג לך אחד כזה. הייתם צריכים לראות איך החיוך נמחק לו. What do you mean? אני אומר לו, אתה יודע, יש כאלה הודים שחווים לפרה. אני בתמימות, הייתי בן 24, 5. אני אומר לו, אתה יודע, אומר, the cow is holy. ירד לי הלב. אמרתי, הלך האוטו, עכשיו מי יודע כמה שריטות הוא יעשה לי. אמרתי לו, why the cow is holy? אומר לי, בגלל שהיא כמו אמא, היא נותנת לידה אחרי 9 חודשים בחלב. אמרתי לו, אז מה עולי בזה? באותו יום לא אמר לי שלום. הייתי בא עם האוטו, לא מתייחס אליי, הייתי צריך למצוא בעצמי חניה. ככה הייתי זורק לו את זה עם המפתחות ומחנה. איזה עולם אנחנו חיים, אנשים שתחווים לפרות. אני יש לי הודי אחד בהודו, חצי מהעבודה שלי הבחור הזה מנהל. הוא חוסך לי אולי 50 שעות בשבוע עבודה. הוא עוד בכלל גוי. הוא שמע הרצאות שלי באנגלית מהודו. הוא חי בבית של עובדי אלילים, מכניסים את הפרה אצלו בבית ומשתחווים אליה, שמים לה פרות ומעלים קטורת ומתרבים על השתן שלה, מי ישתה את זה בבוקר עם קורנפלקס. אומר לי, רבי, everything you say, it's 100% true. אומר, אתה לא מבין, אני חי פה עם העובדי אלילים, יש להם מקומות, הם נכנסים, העכברים עולים להם על הגוף, משתחווים לבעלי חיים, אתה לא מבין מה הולך פה, אומר לי. אתה לא מבין, שלא לדבר על מיליוני אנשים שגרים על המדרכות ומחלות וסירחון. אנחנו בארץ זרת חלב ודבש. אומר לי, אתה לא מבין מה הולך פה. שלח לי תמונה בפרמסי, בבית מרקחת, שתן של פרה, כך וכך כסף. קונים את זה בבית מרקחת. אומר לי, אתה יודע איך אבא שלי מתרגש שהפרה נכנסת לבית? בקיצור, הוא בחור חכם, מלומד, יודע מחשבים. עוד מעט הוא יגיע לניו יורק להתגייר, הוא כבר יודע תורה יותר מחצי מהרבנים שאתם מכירים. אתה לא מאמין. גאון הבן אדם. כל מה שאי פעם אמרתי הוא זוכר. הכל, יודע, את כל הדרשות. הוא גם זוכר שאני למשל לא זוכר איזה דרשה אמרתי, באיזה זה, באיזה... אז הוא אומר לי, זה היה בדרשה הזאת. זה היה בדרשה הזאת. עודי. אפשר שאדם יחיה בתוך העבודה זרה של מיליונים שמשתחווים לאלילים ויהיה עבד השם. אפשר שאדם יחיה במאה שערים, בתוך בני ברק, בישיבה. בתוך הישיבה ספר תורה פה, רבנים הכי גדולים לידו, והוא, סליחה על הביטוי, חלאה שאין דוגמתה. אם הכל זה עניין של בחירה, ואם אדם לא מבין שהעולם הזה זה לא עולם הבלוף, והוא רוצה להיות צדיק, הוא חייב להיות איש אמת, לא יעזור לו שום דבר. האמת מעל הכל, האמת היא מעל הפוליטיקה, האמת היא מעל הכסף, שקוראים לך לבוא לתת שיעור תורה, שואלים אותך כמה אתה מחייב, אתה צריך להגיד כלום. חייבים ללמד תורה בחינם. אז איך תתפרנס? יש לך ילדים, להכיל, יש הוצאות, משכנתה. מי שמלמד תורה חייב שיהיה לו אמונה וביטחון בהשם. אם הוא פוחד על הפרנסה, אסור לו ללמד תורה. אדם כזה לא יכול ללמד תורה. אם אדם כזה משתמש בתורה כדי לעשות ביזנס, הוא לא ראוי ללמד תורה. זו האמת, ככה כשבחו אמר. מה אני בחינם, אף אתם בחינם. אני לימדתי אתכם תורה בכסף, בחינם. הם חייבים ללמד בחינם. כמובן שאלה שנהנים מזה, זה הכרת הטוב, לתמוך ולעזור, גם זה הגמרא אומרת. אבל לעשות מזה ביזנס, הכל צריך להיות בחינם. לא אכפת לי כמה ישלמו, העיקר שיבואו הרבה אנשים, שיתחזקו, שיקחו דיסקים בחינם, זה מה שצריך.
זאת האמת, לא כל הבלוף הזה שקורה פה היום בעולם הזה. 2,000 שקל לרבע שעה דרשה, מה, מי אתה? תבוא תלמד, תיתן את הלב שלך, מה אתה עכשיו כל דבר ביזנס? מהר מהר לגמור תוך 40 דקות, כי אני יכול ללכת לעשות עוד 3,000 שקל במקום אחר. זה האמת? זה התורה? מה, אתה דוקטור? אתה עורך דין? מה אתה? עורך דין רוצה עולם הזה, אבל אתה בין העולם הבא. צריך להציל את העם פה, מה יש לך זמן עכשיו לביזנס? יש איזה אברך אחד, הבן שלו היה לו חום בבני ברק, חום גבוה. הוא פחד, אולי זה עושה פיקוח נפש, אז הוא היה צריך להתקשר לרופא בשבת. פתח את הספר טלפונים, ראה רופא בבני ברק, רופא חילוני. תתקשר לרופא, אמר לו, הבן שלי קודח מחום, רחוב כך וכך. הרופא בא לביקור בית, בדק את הילד, נתן תרופות, אמר לו, 500 שקלים בבקשה. לאברך כולל בבני ברק, מה עכשיו שבת? מה 500 שקלים? עכשיו האברך הזה חשב, אם אני אגיד לו תבוא אחרי שבת, אני לא יכול לשלם לך, או יגיד תראה את הדתיים האלה, באתי, שירתתי אותו, הוא לא מבין שאסור לגעת בכסף, בצ'קים, בשבת, הוא לא יבין, אז הוא יתחיל להתעצבן ויהיה כאן חילול השם, אבל מצד שני אסור לי לגעת בפנקס, בצ'קים, אסור לכתוב בשבת, זה עבירה חמורה, מה אני אעשה? הוא חושב. מצד שני, אם אני לא אתן לו, גם זה עבירה חמורה. אוי לי מיוצרי, אוי לי מיצרי. חושב, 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 אמר, טוב, יש פתרון. אני אקח את העת עם הפה, ואני אכתוב, במקום 500, אני אכתוב 1,000. קודם כל, זה מילה אחת במקום 2, פחות חילול שבת. וגם עם הפה, זה רק איסור דרבנן, לא איסור דאורייתא. אז מה שכתוב בתורה, מחלל שבת, מות יומת ונחרטה נפש האי מישראל, שאין לו חלק לעולם הבא לו עלינו, ודינו כ-100% גוי לו עלינו, והעונש של רוצח זה פחות מהעונש של מחלל שבת בתורה, הגיע הזמן להתחיל ללמוד את זה, לפני שמאבדים את הכל, אז היהודי הזה חשב, לפחות אני לא אעשה איסור מהתורה, אני אעשה איסור דרבנן, אין על זה סקילה, אין על זה קראת, מה שהשם ייתן לי עונש, אני אגיד, אני עשיתי את זה לכבודך, כי לא רציתי שהרופא החילוני ילחלך על הדת. זה הסיבה. ככה הוא חשב. רשם בצ'ק 1,000. עם הפה. הביא לרופא צ'ק, הרופא מסתכל רואה 1,000. הוא אומר לו, אני מצטער, אמרתי לך 500. אמר לו, אני יודע, אבל יש לי בעיה, יום שבת. התחיל להסביר לו. חשבתי ככה, חשבתי ככה. בסוף הגעתי למסקנה, עדיף לי לרשום 1,000 במקום 2 מילים, שזה יותר חילול שבת. הרופא מסתכל על הבית העלוב שהוא גר בו, סי העוני. אומר לו, עם כל הכבוד לך, אני לא חושב שהמצב הכלכלי שלך מאפשר להפסיד 500 שקלים בגלל הדת. אתה חושב שזה הצעד הנכון? אומר לו, יש לעולם הזה בוס. הוא זן ומפרנס לכל, מקרני ביצים, מקרני רעמים עד ביצי קינים. הוא מאכיל את הקינים, הוא מאכיל את היתושים, הוא מאכיל את האודים שמשתחווים לעבודה זרה, הוא מאכיל את המחבלים הרוצחים של החמאס והחיזבאללה, הוא האכיל את הנאצים, הוא יאכיל גם אותי, אני שמוסר נפש עבורו. צריך רק להאמין, זהו. אני מעדיף להפסיד את הכסף הזה וסומך על השם, העיקר שאני לא אחלל יותר שבת. הרופא הזה היה עמום, האמת שלו. אמנם הוא לא מאמין בדת, אבל התפעל מהאמונה של האברך הזה. מוצאי שבת, הוא חוזר, דופק לו בדלת, נותן לו צ'ק חזרה 500 שקלים. עודף. אומר לו, אני אגיד לך את האמת, אין לי שום קשר עם הדת. לא דיברתי אפילו עם אף אדם דתי מימיי. אבל ממך אני התפעלתי מהאמונה, מההקרבה, זה באמת דבר מדהים. התחילו לדבר, עשה לו תה, התחילו להתחבר. אמר לו, אולי תבוא תלמד איתי כל יום איזה חצי שעה. מה נלמד? מסילת ישרים, תכלית החיים, סודות הבריאה. המון דברים יש נפלאים ביהדות. הרופא אדם משכיל. אמר לו, שאני מוכן לנסות יום יומיים. התחיל לבוא, תאמו, כי טוב השם. אם האוכל בא, תעבון. תחיל לבוא שעה, תחיל לבוא שעתיים. נהיו חברים. הרופא חזר בתשובה. האברך לא חלם שעל ידי זה שהוא
הסכים להקריב 500 שקלים עבור האמת, הוא זכה במצווה הכי גדולה שיש בחיים, להציל נפש אחת מישראל. כל המציל, לא גוף, נפש, נשמה, כל המציל נשמה אחת בישראל, כאילו הציל את כל העולם כולו, ככה בשמיים מסתכלים עליו. למה? מהנשמה הזאת יום אחד יהיה שבט, בנים, נכדים, נינים, זה מתרבה אחרי 1,000 שנה, נהיה 500,000 איש. מה אתה חושב? מה זה צחוק? תחשוב רגע, הנשמה הזאת שהצלת, יהיה להם ילדים, אחד מהם יהיה הרב עובדיה החדש, או הרב אלישיב, הוא ילמד מיליונים תורה, הוא יכתוב ספרים, הוא יציל אנשים, הוא ישפיע על כל העולם. מה אתה חושב, זה צחוק? מה זה פה? מה, אנשים לא יכולים לדעת לאן זה מגיע? לאן זה מגיע? אני אמרתי היום לבן דודה שלי, אני בשיחה של שעה וחצי איתו, הבנתי את כל האמת. אמרתי לכם, הוא אדם חריף מאוד. אמר לי, אתה מאמין בעשרת הדיברות? אמרתי לו, כן. הוא אומר, אתה מבין שבעשרת הדיברות כתוב שאתה יותר גרוע מיאסר ערפאת? אמרתי לו, מה? אתה משווה אותי לרוצח הזה? אומר לי, הוא חלאה כי הוא רוצח, נכון? אמרתי לו, כן. אומר לי, מה כתוב בתורה? למי יש עונש יותר גדול? לרוצח או למחלל שבת? בעשרת הדיברות, מה בא לפני מה? זה בא מהחשוב אל הפחות חשוב. שבת בא לפני לא תרצח, העונש על שבת יותר גרוע, זה מוזכר יותר פעמים בתורה, והכנסות של מחלל שבת בחיים הרבה יותר גרועות מרוצח. אז אמרתי לו, אז אני לא מאמין בעשרת הדיברות, אם זה מה שזה אומר. אז הוא אמר לי, אתה מאמין או לא, זה לא משנה את המציאות. אפשר להוכיח לך בשעה שזה אך ורק נכתב על ידי זה שברת העולם. אף אדם בשר ואדם לא יכול לכתוב עמוד אחד בתורה, זה בדוק ומנוסה. גדולי העולם בהיסטוריה שלמדו כל החיים שלהם תורה, אף אחד מהם לא היה מטומטם. לא הגאון מווילנה ולא הרמב״ם ולא כל התנאים. אף אחד מאיתנו בעוד 1,000,000 שנה לא יגיע לאחוז מהם בחוכמה. והם הניחו תפילין ושמרו שבת, אתה יותר טוב מהם? אחר כך הוא אמר לי עוד משפט. אמר לי, למה קשה לך לשמור שבת שם באמריקה? מה הבעיה? מה אתה עושה בשבת? אמרתי לו, הולכים לים, חברים. אמר לי, תלכו יום ראשון, אתם לא חייבים שבת. שם באמריקה יש לכם יומיים וויקנד. התחלנו לדבר, בסוף הוא אומר לי, תשמע, נגיד שאתה צודק והתורה לא מבורא עולם. נגיד, יום אחד שנינו מתים, מתי שזה יהיה? אתה מאושר שם באמריקה, איש עסקים, בנקאים, דירה, חוף ים, חברים, מנהטן. אתה מבסוט? בסדר, מתת, נהפכת לחול. אני גם כן מאושר פה, בירושלים, לומד תורה, מלמד תורה, יש לי ילדים צדיקים, תראה איזה דרך ארץ, תראה איזה אישה, איזה אהבה, איזה בית, אין אצלנו בגידות, דברים, ניאוף, כל סמי, אין אצלנו את הדברים האלה, העולם, החיים שלנו פשוטים ונקיים ומאושרים, אין מאושר יותר מני. אז אני מאושר ואתה מאושר, שנינו טקו, שנינו מתים, טקו. שני מאושרים מתו, יפה, נהפכו לחול. אבל אם אני צודק והתורה היא מבורא עולם, יום אחד שנינו נמות ואני מאושר לחיי נצח כמו שהתורה מבטיחה, כי שמעתי בקול השם ואתה אין אומלל יותר ממך בהיסטוריה, שעכשיו אתה צריך לשלם על 70-80 שנה של חיי שקר, דקה דקה, עוול אחרי עוול, חילול שבת אחרי חילול שבת, טרף אחרי טרף, חוסר צניעות אחרי חוסר צניעות, ניאוף, לשון הרע, בטלה, מושב לצים, אין לך סוף, מיליארדים של עבירות מחכות, ואחד אחרי השני אתה צריך לעמוד ולשלם. תחשוב עכשיו, אם אני צודק, איזה אבוד אתה. לא שווה לך להתחיל לחקור? אתה לא אדם טיפש. הרי אם יהיה 1% סיכוי שיש בכוס רע, לא תיגע. על 1% סיכוי, עוד 3 ימים תלך במדבר עד שתגיע למים נקיים, שלא תסתכן ב1% שאולי תמות. והרי כתוב 12 פעמים בתורה מחלל שבת, אז אתה רואה שהתורה הקפידה מאוד על שמירת שבת, אז אם יש 1% סיכוי שהתורה היא מבורא עולם,
איך לא רועדות לך הידיים שאתה מניע את המכונית בשבת? הרי כתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. מי אמר את זה? ביאליק? מי אמר את זה? תחשוב. אני מוכיח לך עכשיו שאת התורה רק בורא עולם יכול היה לכתוב. התחלתי לחשוב, אני אגיד לכם את האמת, התחלתי לראות. אמרתי, מה אם הוא צודק? בואו נחשוב רגע, אולי הוא באמת צודק. מה, איך אני יכול לפסול את זה? אני לא מבין, לא יודע. אם הוא צודק, אני באמת אבוד. הבנתם את הנקודה? אז אמרתי, אני חייב לבדוק. אז התחלתי לבדוק. אז לקח תוך כמה זמן, קצר מאוד. ראיתי את ההוכחות שכתובות בתורה. איזה אדם יודע את מספר הכוכבים? איזה אדם יודע את חידוש הירח על 10,000 חלקיק של השנייה? בזמן שלא היה מחשב כיס אפילו. איזה אדם יודע את כל הדגים שחיים בים, איך הם בנויים? מי יכול לדעת כאלה דברים? רק זה שברת העולם. וליד זה הוא אמר, יהודי בני, אם תשמע בקולי, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמורו, רשימה שלמה של ברכות אני אריף עליך. ואם תלכו נגדי ולא תשמעו בקולי, לא רוצה להגיד לכם אפילו מה כתוב. נורא והיום. אין חוכמות, התורה זה לא פיקניק. התורה זה לא עולם הזה שאתה יכול לעבוד על השופט או להציע לו שוחד. בעולם האמת, על כל דבר ודבר עתיד אדם ניתן בחשבון. מה, אתה חושב שאם תיתן סיסמאות נגד הדתיים ונגד הדת ונגד הרבנים ונגד התורה, זה ישנה משהו מהמציאות שלך? בסופו של דבר, אתה וסדאם חוסיין, שניכם מגיעים לאותו בית דין. מה אתה חושב? לא יעזור לך כלום, גם אתה חושב שאתה אומני ומשכיל. והדרך שלך היא האמת. אתה לא יכול לברוח מהאמת. ואם אתה חושב שהתורה היא לא אמת, תבוא שב איתי רבע שעה, כך תראה את הסרט הזה שלי, תורה ומדע. כל מה שצריך זה לראות את הסרט הזה. זה תורגם ל9 שפות. כל גוי שראה את הסרט הזה קיבל הלם. הלם, יש לי אלפי אימיילים מגויים, טרוריסטים מפקיסטן, מאלקאידה, שולחים לי אימיילים, מסתובבים עם מכונות יריעה עם אנשים שלהם. תעזור לי להגיע לניו יורק אליך להתגייר. הכל אני נותן. טרוריסט, מהנדס מחשבים של אלקאידה, כמרים, כומר מאוקראינה. יש לו כנסייה 5,000 נזירים שונאי יהודים יותר מהנאצים. ככה הוא כותב לי באימייל. אומר לי, נתקלתי באימות שלך עם הקומר באינטרנט, אחר כך ראיתי את הסרט הזה, תורה ומדע באנגלית, אין לי שום ספק שכל החיים שלי הכל בלוף, כל הנצרות הכל בלוף. שואל אותי, מה אתה מציע לעשות? לקום ולברוח מכאן? כי אני מתחיל ללמד אותם לאט לאט שצריך להתמקד בבורא עולם, לא ביושקה. אבל הוא אומר, אם חס וחלילה מישהו יגלה שאני מקשיב להרצאות של רב, ישחטו אותי ואת כל המשפחה שלי בן לילה פה. הוא אומר, מה שהנאצים שנו יהודים זה כלום, אתה רק מזכיר פה את המילה יהודי, בן אדם יורק, רוצה להרוג אותך. עד כדי כך שונים פה יהודים. אומר לי, אני הדרך היחידה לקום מפה זה באמצע הלילה לקחת את הכל ולהיעלם. אז אני אמרתי לו, אומר לי, תראה, באים אליי אנשים, אני לאט לאט מפנה אותם לכיוון היהדות. אבל זה סכנה, יום אחד מישהו יעלה עליי. אז אני כתבתי לו מכתב, אמרתי לו, כיוון שניכר מדבריך שאתה איש אמת, אדם שהוא איש אמת לא יכול להחזיק בחיי שקר לאורך זמן. לא יכול, הוא שונא את החיים שלו, הוא שונא את עצמו. הוא מסתכל על עצמו במראה, בא לו להקיא. אומר, תראה איזה בלוף אני, כולי שקר. תראה איך אני מתלבש, איזה בושה, תראה איך אני מעמיד פנים. תראה איך אני עכשיו מאשן בשבת, ואני יודע שאני בתורה כתוב עליי דברים שאני יותר גרוע מרוצח שפל. איך אני יכול לחיות בשקר הזה? אני עם גויה חי, הבאתי את הילדים לעולם, התורה אומרת שזה לא ילדים שלי, אני צריך גדל אותם, צריך לשלם עליהם מיליוני שקלים, לשלוח אותם לאוניברסיטה, יום אחד אני מת, הם בכלל לא באים לאיפה שאני הולך. איזה חיים אלה? מי שחי בשקר, עליו כתוב, כי שמנו כזב מחסנו. כל החיים שלו זה שקר. הוא מרמה את עצמו בביזנס, הוא מרמה את עצמו בניסויים, הוא מרמה את עצמו עם הסמים, הוא מרמה את עצמו בכל חיים, הוא מרמה את עצמו כדי להקל על הסבל. אבל מי שאיש אמת יכול לחיות בשקר? איך יכול לחיות בשקר? התורה אומרת,
למען ענותך, אני מכה בכם, אני קשוח איתכם, לנסותך, אני מנסה אתכם, לראות את אשר בלבבך, את תשמור מצוותיי אם לא. אני אומר לך, אני מכה בך, אני מקשה עליך, חום, פרנסה, שידוכים, בעיות, נכון. כל רגע ורגע נתון אני בוחן מה יש לך בלב. אתה אומר לי תודה רבה או שאתה כופר בי. זה כל החיים, כל הניסיון של החיים. כי מנסה השם אתכם. איפה כתוב בתורה שיש חיי נצח? איפה כתוב שיש חיי נצח? כתוב להטיבך באחריתך. בסוף של החיים שלך אני אטיב לך אם תעמוד בניסיונות. אבל כשאדם מת, לפני שהוא מת, כולם חולים, כולם זקנים, איפה ההטבה? זה לא בעולם הזה, אף זקן לא קיבל הטבה. אז מה, הקדוש ברוך הוא שקרן, חבר כנסת? אחד רץ לכנסת, הבטיח כבישים, הבטיח כל מיני דברים. בסדר, יום אחד הוא מת, מגיע לשמיים, אומרים לו, תשמע, אתה פוליטיקאי יהוד, 500,000 במדינה הצביעו בעדך. כיוון שכל כך הרבה אנשים אוהבים אותך, אין לנו ברירה. אנחנו ניתן לך ויזה, אתה תיכנס לגיהנום, אחר כך לגן עדן, ותבחר איפה אתה רוצה להיות. אמר, מקובל עליי. לקח את הויזה, נכנס לגיהנום, רואה שם ג'ימי הנדריקס מנגן גיטרה. ג'טסקי, פירות טרופים, רקדניות ברזילאיות, כדורגל. כדורסל, אומר, מה זה הגיהנום? אומרים, כן. אומר, איזה יופי. תענוג. אומר, נו, נו, בוא נראה מה יש שם. מכניסים אותו לגן עדן, רואה את הרב עובדיה, רואה את כל הזקנים, הצדיקים, עם גמרות. אומר, אני אלרגי, תחזיר אותי מהר לשם. זה לא יכול לעמוד פה. מה? מהר, מהר, זה חרדים פה, קח אותי לשם. אומרים, אתה בטוח? טוב, תחתום פה, תחתום פה, הכל חתום, סגור. מכניסים אותו חזרה, נכנס? משרפות, אשן, אנשים ככה, צורחים, כל מיני מחשפות. מה זה? אומרים, זה הגיהנום. מה פתאום? היה הופעה לפני רגע, היה ג'טסקי פה, כדורגל, מה זה, איפה זה? אומר, זה היה לפני הבחירות. עכשיו זה אחרי הבחירות. הכל מידה כנגד מידה. על מי אתה עובד? לפני הבחירות תהיה משהו משהו. רק בחרו בך, בעת להם בראש. נסיים. נסיים בדקה האחרונה. אומר ככה. להטיב לך ולבניך עד עולם. אם תשמע בקולי, מה זה עד עולם? נצח נצחים. אני אטיב לך ולבניך עד עולם. התורה אומרת, ובזה אני מסיים, התורה אומרת, אם תיקח את כל התענוגות של העולם הזה ביחד, של כל האנשים מבריאת העולם ועד סופו, כל סוגי התענוגות מגיל 0 עד גיל 100 של כל האנשים, כסף, טיולים, נשים, תכשיטים, מוזיקה, אוכל, מה עוד? כל מה שאתה רק רוצה. תחבר את הכל ביחד, לא ישווה לשעה אחת שכר של יהודי שומר מצוות בעולם הבא. שעה אחת של התענוג של הנשמה בעולם הבא היא כבר יותר מכל ה-6,000 שנה של מיליארדים של אנשים, של 80-90 שנה של כל אחד ואחד ביחד, אר ענק של עונג, אפילו לא מתקרב לשעה אחת של הנשמה בעולם האמת. יושבים צדיקים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה. שעה אחת, והעולם הבא הוא נצח נצחים, אף פעם לא ייגמר. אין לזה סוף, זה עונג מזוקק. כל טוב בעולם הזה בא עם רע מעורב בו. כל טוב יש בו משהו שהורס קצת את הטוב.
האמת בעולם הבא, התענוג הרוחני הוא מזוקק, אין בו שום רע ואין לו גבולות. איפה זה כתוב? יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. אדם לעמל יולד, היום לעשותם ומחר לקבל את שכרם. אתה מת, שווה לך. מה זה לשמור שבת? מה זה, ביג דיל? מה, אנשים שנהיו שומרי שבת יושבים ובוכים בשבת? אוכלים, נהנים, ישנים, שרים, מטיילים, באים לבית הכנסת, מכירים את כל הקהילה, נפגשים, צוחקים. כל שבוע זה כמו חג פסח. איך החילונים מבסוטים?